Okay. Hast du rein gewim? אז ככה, אז אנחנו בקורס מבוא אלגוריתמים, זה קורס חובה לסטודנטים חד חוגים, סליחה. אז אני מרצה, קוראים לי איגור קליינר, יש פה מייל שלי. אם צריכים שעות קבלה, זה מאוד פשוט, או לפני שיעור, או אחרי שיעור, או בזום. אני חושב הכי נוח זה לעשות בזום. אז יש לנו מתרגלת חדשה, זה לא אמין, זה משנה שעברה, אני אעדכן סילבוס. היא מעבירה תרגולים, אז עוד פעם, יש שאלות, אפשר גם לפנות אליה, גם לקבוע שעות קבלה. הזמן כאן זה זמן משנה שעברה, ובינתיים אל תסתכלו. בואו נדבר מה מחכה לנו בקורס. אז קודם כל, מבחינת ציון סופי ונוכחות. עוד פעם, מי שיכול, אני תמיד מבקש להיות בכל השיעורים, או לפחות להיות בזום. ואם אתם לא יכולים, כמובן אנשים חולים, קורונה, עבודה, אוקיי? אפשר גם לצפות בהקלטות. זה נוח שיש הקלטה, זה כמו שיעור, רק אי אפשר לשאול שאלות. אבל בסדר, זה משהו. בסדר, אז אני לא לוקח נוכחות, אבל כדאי להשתמש מקסימום שאפשר. בסדר, חברים, מי שבזום מסתכל, מה שאתם יכולים, תשתמשו, כי אתם תוכלו לשאול שאלות. יהיו תרגילי בית בערך פעם בשבועיים, בערך, בסדר? תרגילי בית לא תכנותיים, לפתור כל מיני שאלות, להראות שאתם הבנתם אלגוריתמים, להפעיל אותם, לשנות אותם, תורם להבנת חומר. ציון, תרגילי בית זה 20% מהציון סופי, ומבחן 80%. מבחן לא במחשב, כמו בפייתון, אפשר להביא דף נוסחאות, כל אחד מכין לו דף נוסחאות, ומנסים לענות על שאלות. בסדר, יש 4-5 שאלות, אני לא זוכר בדיוק, תלוי כמה נספיק. בסדר? מה עוד? יש פה רשימת ספרים, נדבר על הכל. רוב ספרים באנגלית, חלק מהם תורגם לעברית גם כן, אבל זה ספרים מאוד כבדים. אין ספר כזה פשוט מאוד באלגוריתם, אין משהו כזה שאפשר ככה, כמו בפייתון. אז יש לנו רשימת ספרים, רשימת נושאים, גם עכשיו זה קצת מוקדם כי אתם עדיין לא יודעים, אבל ברמת עקרון זאת רשימת נושאים. היום פעם הבאה אנחנו נתחיל מהגדרות בסיסיות, מדוגמאות בסיסיות, מה זה אלגוריתם, נראה כמה דוגמאות פשוטות, נדבר למה חשוב ללמוד אלגוריתמים. שיעור הבא אנחנו נדבר, וקצת דיברנו על זה בפייתון, יש לנו אלגוריתם, האם הוא יעיל, מה זמן העבודה שלו, האם הוא ליניארי, אקספוננציאלי, ריבועי, כמה זמן הוא רץ. אחר כך אנחנו נדבר על מיונים, איך אפשר למיין מספרים, זה נושא 4. ואז אנחנו נלמד נושא די מעניין, תכנות דינמית, דיברנו על זה גם קצת בפייתון. זה 3-4 שיעורים, אנחנו נפתור הרבה שאלות בתכנות דינמי. אנחנו נדבר על גרפים, קצת מסורים קצרים בגרפים, אלגוריתמים קמתנים ממש קצת, עצי פורסים מינימליים, זה עדיין לא יודעים מה זה נלמד, זרימות. אם נספיק בסוף לומדים קצת שיטות הסתברותיות ואלגוריתמים אחרים. בסדר? זאת רשימת הנושאים פלוס. אוקיי, אז יש לנו הרצאה 4 שעות ותרגול שעתיים, שזה בעצם 3 שעות ו-7.5 שעות. אוקיי. שאלות בינתיים זה ברור? אוקיי, יפה מאוד. אז יש לנו אתר הקורס, באתר הקורס תמצאו כל החומרים הרלוונטיים, תבדקו רק שאתם מקבלים הודעות. קיבלת היום הודעה ששיעור מתחיל ב-3? כן, קיבלתי, יפה מאוד. אז תבדקו שאתם מקבלים הודעות, כי יכול באמת לקרות מצב שאנחנו נעשה שיעור בזום, אז שלא תגיעו סתם, או ששיעור מבוטל למישהו, אני חולה. אתם כולכם חולים, כן, חס וחלילה. אז בסדר, תבדקו שאתם מקבלים הודעות מלוח ההודעות. זהו, אז יש לנו מצגות, שאני שם אותן לפני כל שיעור, יש לנו הקלטות משנה שעברה, ואני גם מקווה שיהיו גם לנו הקלטות משנה נוכחית. אז מבחינת חומר יש לנו מספיק. אוקיי.
לגבי תרגילים, אם יש כאן שאלה על תרגילי בית, זה כדאי לשאול ספציפית מתרגלת, איך מגישים, לאן מגישים, בסדר, אבל עדיין אם נשארו שאלות, כמובן תשאלו. אוקיי. יש פה פורום, מכיוון שאנחנו מעט אנשים, כנראה שלא נשתמש בו הרבה, אפשר פה בפורום לשאול שאלה, כללית שכולם ידעו אותה, נדון בה. יש פה אוסף שאלות לתכנות דינמי, כאשר נלמד אותו, אפשר להשתמש בפורום. זה. וזהו, וככה נראה, יראה גם אתר, אתם רואים, הרצאה ראשונה, מבוא, יש פה חומר נוסף, יש פה דוגמה שנדבר עליה, ויש פה דפי עזר, כלומר, יש פה כל החומרים הרלוונטיים. תשימו לב, מדי פעם אני אוסיף פה הרצאות, ואני מדי פעם מעדכן אותן, אז לפי זמן, אתם בכיתה, אני אגיד שאני אגיד אוקיי, אז אנחנו נתחיל. בואו נריד את המצגת. אני כותב הכל במחשב, אני כותב גם כאן במדברת, אם אנחנו צריכים משהו. אז אם אתם לא חייבים לרשום הכל, אלה הם כן דברים חשובים שאתם מפחדים לשכוח, תרשמו, בסדר? אם יש משהו כזה שאתם חושבים, או, זה חשוב, אני רוצה לכתוב, תרשמו, אבל אין גם לרשום רוב הדברים כבר רשומים. וכמובן, כמובן, אם יש לכם שאלות, תעצרו אותי ותשאלו. היי. אז אנחנו רק התחלנו, בדיוק הגעתי בזמן. אוקיי, יש הקלטה. השם שלך? מאים. מאים, אוקיי, בסדר גמור. אז יש הקלטה, יש גם שידור בזום. אם אתה שלא יכולים להגיע, אפשר לצפות בהקלטה, לצפות בזום בזמן אמת, מה שנו, בסדר? כן, כן. כן, כן, זהו. אז מה שאמרתי, רק שאם אף אחד לא מגיע, שתגידו לי שנעשה הכל בזום. כן, כן. אז כמו שאתם רואים, אפשר להסתבר. היום, עכשיו אין אף אחד בזום. אוקיי. לא, תרגול זה לא, אבל זה תדברו עם מתרגלת, בסדר? אבל הרצאות, הנה, יש הקלטה, אתם רואים הכל מוכן. כמובן, לפעמים מאוד מאוד נדיר, יכול להיות שאנחנו נגיע, אין אינטרנט. אבל זה מאוד נדיר, כן, זה פעם בקורה, אני מקווה שזה לא יקרה. ויכול להיות גם מתישהו נעשה שיעור בזום, וגם יכול להיות מתישהו אני פשוט אגיד לכם, תסתכלו בהקלטה, ואחר כך תשאלו אותי שאלות וזהו, כן, זה גם יכול להיות. מבחינה זו זה מאוד כזה מתקדם, כלומר, יש פה הרבה הרבה פשוט. אז זה השקפים שלנו, בואו נעבור עליהם ליד, עוד פעם משהו לא ברור, תשאלו שאלות, אתם קודם כל מעט סטודנטים, ובכלל באופן כללי לי חשוב שתבינו ממה שנכנסה הרבה, כלומר לי הבנה יותר חשובה מכמות, בסדר? אז משהו לא ברור תשאלו. אוקיי, אז בואו נדבר היום על מה אנחנו לומדים, למה זה מעניין, למה זה אולי פחות מעניין, ונראה. אז קודם כל דיברנו על פרטים מתנהלים, אמרנו יש לנו הרצאה 4 שעות, יש לנו תרגול שעתיים, יש בערך פעם בשבועיים תרגילי בית, יש לכם מתרגלת, יש שעות קבלה בזום, עליי אפשר לפנות גם בסוף שבוע, לפני שבוע, מה שנוח. בסילבוס יש גם רשימת נושאים וגם רשימת ספרים וגם שם כתוב שציון סופי זה 20% תרגילי בית ו-80% מבחן. וכמו שאמרתי, במבחן אפשר להביא דף אחת או שתיים, אנחנו נדבר על זה לקראת סוף הקורס, כל אחד הכין לו דף, דברים חשובים שהוא רוצה להיעזר להם במבחן. זה לא מבחן זיכרון, זה מבחן הבנה. אוקיי. אז זה הדברים בעצם, ציון ממוצע 50, או ציון הכי קטן לפחות 51. אני מקווה שזה לא יהיו לנו כאלה בעיות. אוקיי, עכשיו כמה דברים, חברים. וזה באמת, כאילו, אני לא אומר את זה, נגיד, תמיד, בקורס פייתון אני לא אומר שזה קורס קשה. כן? ויש גם קורסים שאני לא אומר, אבל אלגוריתמים זה באמת נחשב לקורסים קשים. אם אתם תשאלו במדעי מחשב, במתמטיקה, במערכות מידע, אנשים יגידו אלגוריתמים זה קורס קשה. באמת, הקורס, לא קורס שלנו, באופן כללי אלגוריתמים זה קורס קשה. למה? כי יש בו נושאים מכל התחומים, או מהרבה תחומים, וכל נושא לומדים קצת, אבל אם לומדים קצת, לא מבינים אותו בסוף, נכון? כי הרבה נושאים קצת. ו-
וזה באמת ככה, אבל עוד פעם, אני אנסה ללמד אותו בצורה הכי הכי פשוטה שתוכלו להגיד. אבל עדיין זה קורס קשה, בסדר? אין מה לעשות. מצד שני, זה גם קורס חשוב. לא לכולם, אבל הוא יכול להיות חשוב, מתי הוא יכול להיות חשוב? הוא יכול להיות חשוב קודם כל אם אתם אחר כך תעבדו משהו שקשור איכשהו בתכנות או בסטטיסטיקה, הוא יכול לעזור לכם בעבודה, וגם הוא יכול לעזור לכם ברעיונות עבודה. כי לפעמים שואלים שאלות על אלגוריתמים פשוטים ברעיון עבודה. עוד פעם, אם אנחנו מדברים על מתכנת או סטטיסטיקאי או משהו כזה, יכולים לשאול משהו שלומדים כאן. אז הוא יכול לעזור לכם גם בעבודה, גם ברעיונות עבודה. לא חייב, אבל יכול. מבחינתכם, עוד פעם, אני חושב שכדאי לכם לחזור על החומר, כלומר, מה שאנחנו לומדים, אתם יכולים לחזור על שקפים, אתם יכולים לחזור על הקלטה, או לא יודע, על סיכומים אחרים, אבל כדאי לחזור, כי זה הרבה דברים, ואתם יודעים, אם לא חוזרים, זה בורח מזיכרון הרבה. אז כדאי לחזור, כדאי לעשות תרגילי בית, ואפילו אם אתם לא מצליחים בכל שאלה, זה גם בסדר, אבל תנסו לעשות כל שאלה. תנסו, אם אתם נגיד איזו שאלה קשה, אתם יכולים לכתוב למתרגלת או עליי ולבקש רמז, זה גם בסדר, אבל תנסו לעשות הכי טוב שאתם יכולים, בסדר? אבל זה באמת קורס לא פשוט, בסדר? גם לי זה, אני למדתי, היה לי קשה, כלומר, באמת קשה. אז תנסו להשקיע. אז למה כדאי ללמוד את הקורס, באופן כללי? אז קודם כל, אתם יכולים להגיד, זה קורס חבל, אז אין לנו ברירה, זה גם נכון. אבל יש עוד כמה דברים. לדעת אלגוריתמים זה מקצוע מבוקש. בן אדם שמתעסק באלגוריתמים, שלא למד רק קורס אחד, הרבה קורסים, קוראים לו אלגוריתמאי, זה לא ממש מתכנת, אבל זה משהו שמפתח אלגוריתמים. ואז מתכנתים מממשים אותם, אז זה גם מקצוע מבוקש, גם שם יש משכורות גבוהות. אתם רק בתחילת הדרך, אתם רואים רק עכשיו הקורס, אבל אולי אחר כך תלמדו עוד קורס, אולי תעשו תואר שני. כלומר, אי אפשר לדעת לאן זה בסדר, זה מקצוע מבוקש. ומשתמשים באלגוריתמים בהרבה תחומים, גם בביולוגיה, גם במדעי נתונים, גם בסטטיסטיקה, בכלכלה. אז אחת המטרות של הקורס להראות לכם דוגמאות שונות, שככה קצת תבינו יותר. אוקיי, אז בואו נתחיל קצת לדבר מה זה אלגוריתם. דיברנו על זה קצת בפייתון, אז אלגוריתם בסופו של דבר, זאת דרך לפתור בעיה, בדרך כלל בעיה מתמטית. והדרך הזו היא צריכה להיות שיטתית, צריך להגיד בדיוק מה צריך לעשות, נכון? צריך לתת סדרת צעדים, מה לעשות כדי לפתור את הבעיה. אלגוריתם בדרך כלל מקבל קלט, למיין מספרים, למצוא מספר מינימלי, לא יודע, לסכם מספרים, כמעט תמיד לאלגוריתם יש קלט, חוץ מאלגוריתמים פשוטים, ואז הוא עושה איזשהו חישובים ומציע לנו פלט output, נכון? אלגוריתם חייב לעצור אחרי מספר סופי של צעדים. אנחנו לא רוצים אלגוריתם שרץ נצח. אנחנו רוצים שהוא יתעבוד זמן X ויתן לנו תשובה. אז בדרך כלל אלגוריתם חייב לעצור, וכתבתי כאן בסוגריים. יש לפעמים אלגוריתמים שלפעמים לא עוצרים, אבל אנחנו בקורס שלנו לא לומדים כאלה. אצלנו אלגוריתם תמיד עוצר. אם הוא לא עוצר, אז יש טעות, בסדר? אבל יש גם אלגוריתמים שלפעמים עוצרים, לפעמים לא עוצרים. גם כאלה יש כאלה. אבל לא בקורס שלנו. אוקיי? אז שוב, עוד פעם, נחזק את זה. אלגוריתם זה סדרה סופית. מוגדרת היטב של פעולות חישוביות לפתרון בעיה. אלגוריתם מקבל נתונים, כאן חוכמה, או כאן דברים מתמטיים, לסדר אותם, להקטיל אותם, לא יודע מה, ואז אלגוריתם מבין אותם. עכשיו איך רושמים אלגוריתם? דיברנו את זה קצת בפייתון, אפשר לתאר אלגוריתם במילים, פשוט לרשום אלגוריתם עושה. קח לי את זה, נכפיל את זה, אפשר לרשום אלגוריתם בצורת פסבדוקוד, לרשום את זה, אבל זה דומה קצת לפייתון, במילים, אבל יותר ככה לפייתון, for i מ-1 עד n, תכפיל, תחלק, אפשר גם לעשות דיאגרמה, אנחנו לא עושים דיאגרמה, אני אגיד לכם, זה בבית ספר, אם מלמדים תלמידים אלגוריתמים, אז אצלנו עושים כל מיני דיאגרמות, תלמידים משהו כזה, A גדול מ-2 תלך לכאן, אחרת תלך לכאן, זה גם אלגוריתם, נכון? אבל זה יותר בבית ספר, כי לוקח הרבה זמן, צריך לצייר. לנו בקורס יותר קל לרשום את זה במילים. אבל לפעמים יש דבר כזה, כן, יותר קל. ועכשיו, חברים, זה הדבר שלא התעסקנו בפייתון. כתבתם אלגוריתם.
מישהו אמר לכם, תפתרו לי שאלה, תפתחו אלגוריתם, פיתחתם אלגוריתם, אבל איך אתם יודעים שהוא נכון? אי אפשר לדעת, או שרוב מוכיחים שהוא נכון, נכון? אתם יכולים לבדוק אותו. אבל מה זה לבדוק? אתם יכולים לתת לאלגוריתם אינפוט, ונגיד מקבלים אלפא, נראה לכם שהוא נכון. אתם יכולים לתת לו עוד אינפוט, הוא נותן לכם איזשהו אלפא, ונראה לכם שזה נכון. אבל אתם לא יכולים לבדוק כל האינפוטים, כי יש פה אינסוף דברים, נכון? יכול להיות על איזשהו אינפוט אלגוריתם פתאום נגדיל לכם, לא יודע, 3, 1, 3, 3, זה גם אינפוט, ופתאום יגיד לכם, לא יודע, טוב, משהו כזה. אז איך יודעים שאלגוריתם נכון? חברים, זה צריך הוכחה מתמטית. בקורסים אלגוריתם מתקדמים באלגוריתמים, או נגיד במדעי מחשב, הם עושים המון זמן להוכיח שאלגוריתם נכון, וזה מאוד קשה. אבל הם לומדים אלגוריתמים בשנה ב', אז יש להם הרבה יותר רק, אתם רק סמסטר ב', נכון? אתם רק סמסטר שני, והם לומדים אלגוריתמים בסמסטר שלישי או רביעי, שזה פי שתיים יותר ידע. אז אנחנו לזה ניכנס פחות. מדי פעם אני אראה לכם קצת הוכחות שאלגוריתם נכון. אבל ברוב הדברים אנחנו פשוט נקבל שהוא נכון, או רק נסביר את זה במילים פשוטות, רעיונות להוכחת נכונות, אבל לא נתעסק הרבה עם הוכחות. ככה מדי פעם, היום אני אראה לכם כמה הוכחות, כדי שתתרשמו. אנחנו בעיקר, אתם בעיקר תשתמשו בהם, ותבינו אותם בלי להוכיח, כמעט, כמה הוכחות פשוטות, בסדר? כי זה באמת קשה, הוכחות זה קשה. זה כמו אינדוקציה, אבל יותר קשה מאינדוקציה. אז אם אתם רוצים להוכיח שאלגוריתם נכון, אתם צריכים להכיר שעל כל קלט נתון אלגוריתם תמיד עוצר ותמיד מחזיר מה שצריך. שתי דברים, נכון? עוצר ומחזיר מה שצריך, וזה לא פשוט. אוקיי, הנה דוגמה לאלגוריתם שאנחנו נדבר עליו. אלגוריתם מיון. מה זה מיון? הנה בעיית מיון. במדעי מחשב מאוד אוהבים למיין איברים. למה? אחרי שממיינים אותם, אנחנו יודעים מי הכי קטן, מי הכי גדול, מי נמצא. זה בעיה קלאסית, למיין מספרים זה בעיה קלאסית, בסדר? אז אחד הדברים, הנה דוגמה לבעיית מיון, בצורה לא פורמלית, אז קלט של אלגוריתם, זאת סדרה של n מספרים, ופרט זה אותה סדרה, אבל המספרים מסודרים מקטן לקטן. אז למשל, אם זה אינפוט, זה לא מיון, אינפוט יכול להיות כל דבר, יכול להיות מיון, לא מיון, אז אחרי שהבית שלו המוכר פה, היינו מצפים לקבל סדרה מדויקת מקטן לקטן. השאלה הבאה היא כי יש לו בית, עומד כדי לקטן. זה אחת מהדרכים לעשות מיון. יפה, יש כזה אלגוריתם מיון, קיים כזה הוא ידוע. יפה מאוד, אלגוריתם יפה מאוד. אבל אנחנו נדבר על זה, זה לא יפה מאוד, אתה אמר שרוצה אלגוריתם מיון, פשוט, אבל הסיבוכות העבודה שלו ריבועי. אז זה נלמד, זה אותו למד, אבל הוא ריבועי, זה טוב או לא טוב, תלוי. זה לא טוב אם יש לכם מיליון איברים, אין זה מיליון, אז מיליון בריבוע זה המון, נכון? זה מיליון מיליונים, זה כמה זה? אלף מיליארדים, זה המון. אבל אנחנו נלמד יש גם אלגוריתמים שעובדים יותר טוב, אין לו גן. זה יותר טוב מאין בריבוע, אבל לא תמיד. אם אין לו קטן, נגיד אם אין לו עד 100, לא משנה, גם זה מהר, גם זה מהר. אולי אפילו זה יותר טוב, כי זה יותר פשוט. אבל יפה, מה שאמרתי. אז כאן דוגמה לאלגוריתם מיון, והשאלה היא, תשימו לב, כאשר אנחנו נממש אלגוריתמים, אנחנו תמיד מסתכלים מה אורך הקלט, כמה איברים יש בקלט. אז אם יש לנו, הקלט שלנו מערב, אז אורך הקלט זה מספר איברים במערב, נכון? כאן למשל ארבע זה. אבל אם יש לנו רק מספר אחת, מה אורך הקלט? תסתכלו, אם יש לנו רק מספר אחת, אז אורך הקלט הוא בדרך כלל מגיעים אותו כמספר ספרות במספר. כמה שיש ספרות זה אורך הקלט. אז כאן יש שרות במספר 4. אבל כמה באופן, אם יש במספר n, כמה ספרים יש במספר? כמה שרות יש במספר? יודעים? תסתכלי. זה פונקציה מתמטית, מה? לא, לא. אה, לא, כן, אבל זה... לא, לא.
Так он, если это математика, то есть так люди. Они говорят, я разумею. Все, решили, видели, читали. Поливат миспал мэн. Есть по сторону. Если поливат уникав лам, то дай, то басис эсер шин мэн, за это надо читать. Если что эсер надо читать. И такие, там есть сторону там. Там есть, что? И у нас вот так вот, куда идти, то есть S. Спарасе. А что, так, как приятно. Это вроде там и так как походу не спар сторон. А это не спар сторон, это логарит. А все, что мы тебе что как-то не спар N, ты есть гамбочка пинокарта, а с ОРА чего, это логарит что это. Знаком? А ты нашла, как сейчас мы не умеем, как N. Вот это. Мы спар готовы. А ты видишь, что я здесь помощь спорот, я говорю, что ты да? А вот один это многие без спор. А ты видишь, что не спар спорот, что там заводовившие энергию, то есть эсер, плюс ахар. А вот плюс ахар, за поход, хорошо, в первом это видео, говорим, N у нас только доля. Именно N у нас только доля, плюс ахар, и плюс ахар, и плюс ахар. А за эти спору, и когда им, не спар спорот, то есть не спар, заводовившие без спор. Все более гитара за катан, что выйдется. Там оно, если не надо, если вовсе там испарзе, и цела, понимаешь? Испарз второго. Теперь, да, да. А знаете, в эре порох нам испар, за логарившие риски. Плюс хат, лифамин, нах, не трогай. אז כאשר אנחנו נדבר על אלגוריתם, אנחנו תמיד נרצה לדעת מה אורך הקלט. ואורך הקלט הוא תלוי בקלט. אם זה רשימה, מה רע? אז זה מספר איברים ברשימה. ואם זה רק מספר בודד, זה מספר ספרות במספר בודד, זה לגריף של המספר, נכון? ואם זה משהו אחר, נלמד אותו למד. אוקיי. נגיד כתבתם אלגוריתם. כולם כתבת, נגיד עכשיו אתה אפילו נמצאת אלגוריתם למיון, נכון? עכשיו שאלה, איך אנחנו נבין האלגוריתם שלנו הוא טוב, אפשר לעשות יותר טוב, איך אנחנו נשווה אותו מול אלגוריתמים אחרים? יש קריטריונים שונים, אז הנה כאן, חלק מהם אנחנו נדבר עכשיו, על חלק מהם דיברנו בקורס פייתון, דבר ראשון נכונות. חברים, זה קריטריון הכי חשוב, נכון? אם אתם כתבתם אלגוריתם, או אני כתב, לא משנה. שהוא מהיר, אבל לא נכון, זה לא משנה, נכון? מה לא משנה שהוא מהר, אבל הוא לא עובד נכון. אז נכונות זה דבר ראשון. אחרי שיש לנו אלגוריתם נכון, אנחנו יכולים למשל להסתכל זמן עבודה. זמן עבודה יכול להיות חשוב. אם אתם כותבתם אלגוריתם שעובד יום, ומישהו, נגיד, כתב אלגוריתם שעובד שבוע, יום עדיף משבוע. אם אתם עושים אלגוריתם שיעבוד במכונית שטסה לבד בחוץ, ברחוב, מאוד חשוב שאלגוריתם תעבוד מהר, נכון? כי אחרת מכונה יכולה להגיע, לקבל תאונת דרכים, נכון? אם לא חושבת מהר. אז מהירות זה חשוב מאוד, אנחנו נלמד בקורס שלנו לעשות חישוב סיבובי, זמן עבודה של הקורס, של הקורס, ואנחנו בדרך כלל נלמד אותו, זמן עבודה, כפול, יש אורך. ובפעם הזה נשים את זה קצת, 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 כמו שזה נלמד את זה. זה דווקא נושא מאוד קשה, יש פה שיטות מתאימטיות, על איך לחשב את זה, תראו אותם שוב רבה, זה מאוד טכני, זה לא לחשב את זה, צריך להבין רעיון, להתרגל ולהבין לחשב סיכוכים. אז אנחנו נלמד, זה נושא טכני, זה לא כל כך קשה, פשוט להתרגל, תראו את זה. בנוסף, בזמן עבודה, אפשר גם להשוות על תאים לפי זיכרון. כמה זיכרון עושה? יכול להיות שאנחנו נעשה אלגוריתם נכון, מהיר, אבל הוא דורש, סתם אני מציע, 100 טראבייט זיכרון כדי לעשות כל הקשר. אז הוא לא יעזור לנו, אין לנו בבית, אין לנו פה כזה זיכרון, אז לא משנה שהאלגוריתם נכון ומהיר, אין לנו מספיק מקום כדי לתת. אוקיי, אז זיכרון גם יכול להיות משל. בקורס שלנו כמעט אף פעם לא נדבר על זיכרון. זה דברים יותר מיותרים, אבל צריך לדעת שלפעמים גם זיכרון.
מנו מספיק זיכרון על זה, לא יפה. ותיאוריה, דרך שבו דיברנו על הפוקר, אם אנחנו נעשה כמה אלגוריתמים, זה שיותר פשוט, אם נגיד יש להם אותם מהיר, שתיהם נכונים, אז נעדיף משהו יותר פשוט, נכון? זה לא קריטי, אבל דברים פשוטים יותר אוהבים אותם, כי יותר קל להבין אותם, ומה שמבינים, פחות סיכוי לטוב. אז זה קריטריון שהוא קיים אותו, אבל הוא במקום אחרון. אבל בדרך כלל, חברים, לצערנו, גם לא תראו הרבה דוגמאות, אבל בדרך כלל, אלגוריתמים הכי מהירים הם הכי קשים. לא תמיד, אבל ברוב המקרים. אם אתם רוצים הכי מהיר, זה יהיה במקרה מסוגמן שקשה. אז אלו קריטריונים שלפיהם אפשר לבחון ולבדוק אלגוריתם. והנה דוגמה ראשונה. וזאת הדוגמה שאתם מכירים, אנחנו קצת ננתח אותה היום יותר, ניקח עוד דוגמאות. אז כאן אנחנו רוצים לבדוק, זה אלגוריתם מצד שמאל, ומצד ימין זה קוד, נכון? ושם מה אנחנו בודקים כמה, אם מספר n הוא ראשוני. אוקיי, אז תסתכלו, מה האינפוט של אלגוריתם? מספר n. מה אורך הקלט של אלגוריתם? מה אורך הקלט? לגרעין של n, בסך הכל. אורך הקלט, נכון? אלגוריתם יקבל רק מספר אחת n. אז אורך שלו זה לגרעין של n. פלוס אחד אנחנו נזרוק, זה n מספיק גדול. אז אורך הקלט כאן הוא לגרעין של n. מה עושה אלגוריתם? בודקים, אם n שווה מינוס אחד, אם סיבה אם זה n אחת, זה יהיה מינוס אחד, אני מזכיר לכם אחת, זה לא ראשוני ולא לא ראשוני, זה מספר מיוחד. עכשיו מתחילים משתיים. עד ש-i בריבוע קטן n זה יקטור, אתם זוכרים? אם n מתחלק ב-i, זה אומר ש-n לא ראשוני. תחזיר לפעול. אם, בעיה אני מסוכן, אם עברנו על כל הדוגמה ולא מצאנו מתחלק, זה אומר שמספר ראשוני, תחזיר לפעול. זה כל האלגוריתם, וזה כל השאלה. ופיילו זה היה מספיק. עכשיו השאלה, מה סיבוכיות זמן של האלגוריתם הזה? ואני אעשה ביחד מקשה. אולי אני אפילו אצייר פה על המצגת. זה גם מופיע בשקף הבא, אבל בואו ננסה. אוקיי, בואו ניקח את. בואו נראה איזה כותב. לא ככה. אוקיי. כאן יש לנו פעולה אחת, נכון? כאן יש לנו פעולה אחת. כאן יש לנו פעולה אחת. כמה יש כאן פעולות? שורש, נכון? יש פה שורש. נכון? למה? כי אנחנו מתחילים מ-i שווה 1, 2, עד ש-i בריבוע קטן מ-n, זה אומר עד ש-i קטן משורש. אז זה מתבצע שורש. וכמה יש בפנים פעולות? לא משנה, נגיד שתי פעולות. זה פחות פשוט כי זה קבוע. הסלולה עצמה, נגיד, היא רצה, השתיים כפול שורש n פעולות. ואז יש כאן עוד פעולה אחת ועוד פעולה אחת. נכון? אז סך הכל, סיבוכיות היא 1 פלוס 2 פלוס 3 פלוס 4 פלוס 5, 5 פלוס 2 שורש n. נכון? ואתם זוכרים, אנחנו אמרנו בפייתון, בדרך כלל אומרים, אין הוא מספיק גדול. אז אפשר לרשום שסיבוכיות כאן היא פרופורציונלית ל-C כפול שורש n, ולפעמים אפילו אנחנו נרשום, זה אותו למדנו. או גדול של שורש n. הסימן הזה נלמד בפעם הבאה, לא היום, בסדר? אז שורש n. עכשיו השאלה זה טוב או לא טוב. זה מהר או לא מהר? שאלה טובה, נכון? האם אפשר יותר טוב? אז בואו נסתכל. מסתבר שאפשר הרבה יותר טוב, אבל אם רוצים לעשות הרבה יותר טוב, זה כבר קשה לנו, זה אלגוריתם יותר מתקדם. אוקיי, אז שנייה. זה עשינו, אז ספרנו סיבוכיות, אז זה מה שיצא לנו, סיין בריבוע.
עכשיו, זה לא עכשיו, זה בהמשך. כן, על זה אני אדבר עוד מעט, בסדר. אז בינתיים נשאיר שאלה, האם זה טוב או לא טוב, נדבר על זה עוד מעט. עכשיו תסתכלו חברים. כתבתם אלגוריתם, חישבתם סיבוכים שלו, אבל השאלה היא, כאן היה לנו כאן להיחשב סיבוכיות, כי אלו מספר, פשוט מספר, פה, מספר. אבל תסתכלו, כאשר אתם מודדים סיבוכיות עבודה של אלגוריתם, לאלגוריתם יש הרבה פרטים, אפילו באותו גורם אין, יש הרבה פרטים. והשאלה, אנחנו רוצים להיחשב זמן עבודה של אלגוריתם. על קלט נחמד שעבורו אלגוריתם עובד מהר, או על קלט ממוצע שעבורו זמן עבודה הוא ממוצע, או אנחנו רוצים להסתכל על קלט הכי גרוע שעבורו נצטרך לעשות הרבה עבודה. השאלה היא איך אנחנו נמדוד זמן עבודה של אלגוריתם. וכאן יש כמה גישות. זמן עבודה של אלגוריתם במקרה הטוב ביותר, זמן עבודה של אלגוריתם במקרה הממוצע, וזמן עבודה של אלגוריתם במקרה הגרוע ביותר. זה גישות שונות, נכון? הנה, אני אתן לכם עכשיו דוגמה במקברת, אני ארשום פה שתראו על מה אני מדבר, בוא נריץ. תסתכלו, עכשיו אני אתן לכם אלגוריתם פשוט ותגידו לי מה, בוא נראה ביחד מה זמן העבודה שלי. הנה אלגוריתם, input זה n, if n שווה נגיד 100 return, זה סתם אלגוריתם, לא מעניין, בסדר? ואם לא, אנחנו עושים for i שווה 1 to n, print i. מה כאן סיבוכים? כמה קולות יש כאן? אבל אם יש במאה, כמה פעמים, כמה פעולות מתפצלות? לא, אם יש במאה. לא, תסתכלו, אם יש במאה, כמה זה יתבצע? וזהו. יש פה איתון, נכון? אז אתם רואים, אם אין באיזה מאה, אז זה רץ רק פעם אחת, צד אחד, מהר, סופר מהר, נכון? אבל אם אין זה לא מאה, אז זה רץ רק פעמים, פלוס אחת. אז אתם רואים, הסיבוכיות היא לא... היא תלויה בקלט. ואז השאלה באיזה קלט? קלט הכי טוב או קלט בינוני כזה ממוצע או קלט הכי גרוע? מה אתם הייתם רוצים? איזה סיפורים? למה גרוע? נכון. ממוצע, אוקיי, יפה. ממוצע, יפה. יפה מאוד, יפה מאוד. אז בוא נדון בזה, אבל אתם צודקים, רק אפשר לדייק את זה קצת. אז תסתכלו חברים. כאשר אנחנו מנגדים זמן ריצה של אלגוריתם, אפשר להגיד מה הזמן ריצה במקרה טוב, מה הזמן ריצה במקרה ממוצע, וגם מה הזמן ריצה במקרה הרבה. ואתם צודקים, מקרה הטוב ביותר, זה כמעט לא מעניין אותנו. זה כאילו כמו לזכות בלוטו. אם אתם כל פעם היינו זוכים בלוטו, בסדר, אבל זה מאוד נדיר, נכון? אז מקרה הטוב ביותר, נגיש את זה. אז באמת, בתיאוריה, במדעי מחשב, גם לנו בקורס, זה אף פעם לא מעניין. זה מאוד מדעתי. תמיד לקוות שהכל יהיה טוב ויפה, אתם מוכרים מספר, והוא ראשוני מיד, אוקיי? יש לו מקלט 2. אז מקרה הטוב יותר, כמעט אף פעם לא מעניין את הלבות. מקרה ממוצע הוא יכול להיות מעניין, כי אין לדעת כמה זה בממוצע, נכון? אבל, כדי לקשר ממוצע, ממוצע זה תוכל. אז צריך להכיר פה התפלגות, פונקציית הסתברות, ואז צריך להיחשב תוחלת. זה לא כזה פשוט, נכון? זה צריך גם פונקציית הסתברות, צריך להגדיר התפלגות על הקבצים. איך אנחנו יודעים מה התפלגות על הקבצים, נכון? זה תלוי בשינה. זה יכול להיות אוניפורמי, יכול להיות גיאומטרי, אי אפשר לדעת. אז לפעמים, מקרה ממוצע הוא מעניין, ולפעמים מנתקים אותו, אנחנו נראה בגוף של הממוצע. אבל זה יכול להיות מעניין, ממוצע יכול להיות. וכמו שאתה אמרת, נכון, מקרה הגרוע ביותר זה מה שאנחנו נתמקד בו. למה? כי זה מקרה הכי גרוע, יותר גרוע מזה כבר לא יקרה. אם אנחנו יודעים
שבמקרה הגרוע ביותר צריך כמות כזאת של פעולות, אז זאת הבטחה. יותר גרוע מהם בריבוע לא יקרה. לא יכול להיות שיהיה בן שלישי, כי זה הגרוע ביותר. זה פסימי. אבל בסדר, זה אומר לנו, יותר גרוע לא יקרה, וזה טוב. אז ברוב הקורס שלנו אנחנו נעשה ניתוח לפי מקרה הגרוע ביותר. כן, אבל בדרך כלל תשימי, תגיד יש פה עשר. אז יהיה לך עשר כפולים, שזה עדיין סדר גודל C כפול. קבוע זה פחות מניח. מה שזה מניח שזה סדר גודל של M. בסדר? אז רוב הקורס, 90% משאלות, מקרה הגרוע ביותר. ממוצע נראה לכם קצת, אבל עוד פעם זה דורש חישובים הסתברותיים, תוחלת ודברים כאלה. אז הנה כתבתי כאן. אז מקרה הטוב ביותר בדרך כלל לא מעניין, מקרה ממוצע יכול להיות מעניין, אבל לפעמים זה גם זה לא ברור מה זה ממוצע, נכון? לפי מה ממוצע? לפי איזה התפלגות? בסדר, אפשר להגדיר. לפעמים קשה לחשב תוחלת ממוצע, אבל כמו שכתבתי לכם, זה יכול להיות שימושי. פשוט אנחנו לא נהיה שם הרבה. מקרה הגרוע, זה חסם פסימי, כי אנחנו יודעים, יותר גרוע מזה לא יקרה. יותר גרוע מזה לא יהיה. נשתמש בזה הרבה בקורס שלנו. אז מקרה הגרוע ביותר, בדרך כלל מסתכלים מהו קלט שעבורו, קלט באורך N, שעבורו זמן עבודה הכי גרוע. בסדר? ובדרך כלל נסמן את הזמן, הסיבוקיות TN. כמה זמן, כמה פעולות קוד שלנו עושה, על קלט באורך N. למה T-T, הזמן הסיבוקיות זמן עבודה הרבהית שלנו, על קלט באורך N. וכמה בזמן אנחנו נשום משהו כזה, N בריבוע, N בוגר, שורש וכלות בשביל. זה סימון המקופל, TN. אז בואו נחזור לשאלה הזו. אז חישבנו, ראינו שסיבוקיות זמן עבודה זה סדר גודל 2 שורש F ושורש, זה לא כזה קשור, מה שקשור זה שורש איזשהו קבוע. עכשיו השאלה האם זה טוב או לא טוב. עכשיו זה מקום שתמיד קשה לצפות בהתחלה לסטודנטים, שכאשר אנחנו מדברים על זמן ריצה, וזה זה, צריך להסתכל על קלט באורך של הקלט. הקלט לנו N, אבל זה לא אורך, אורך שלו זה לוגריתם N, נכון? אז תשימו לב שקוראים קלט חשוב, אני שומע קלט גם כאן וגם תראו את זה בקלט. אז יש לנו קלט הוא N, זה N גדול שם. אורך הקלט, אז אמרנו זה לוגריתם של N, נכון? אורך הקלט זה לוגריתם של N, וקוד שלנו לאט שורש של N זה סיבוכיות. אבל תשימו לב, אנחנו נרצה בקורס שלנו, ואני אדגיש את זה עוד ועוד פעמים, אנחנו רוצים לבטא סיבוכיות לא כפונקציה של N, כפונקציה של אורך הקלט, כי זה מה שקשור, כמה זה ביחס לקורס אורך הקלט. אז אני רוצה לרשום את זה שיהיה פה כתוב לוגריתם של N. אוקיי? אז צריך לעשות את זה. אוקיי, אז יש לנו N בגובה חצי, נכון? ואני ארשום, רוצה לרשום, אפשר לרשום את זה ככה. מסכימים? 10 לוגריתמים הורגים 11 שני, נכון? תסתכלו מה זה E על X. זה X, נכון? אוקיי, אז אני ארשום את זה ככה. אז תסתכלו מה קיבלנו. סיבוכיות היא 10 לוגריתמים בגובה חצי, נכון? אבל תסתכלו מה זה, זה אורך הקלט, נכון? זה חצי, אוקיי, אז בוא נרשום. אז אני אסביר את זה שוב, תסתכלו ואני ארשום. אז זאת סיבוכיות. מסכימים? אתם יודעים שבקוקי לוגריתם אני אעשה לכם תזכורת, החזקה הולכת לכאן. אז זה שווה, תשאלו עוד מעט שאלה, 10 חצי לוגריתם N. נכון? בקוקי לוגריתם החזקה הולכת לכאן. אבל מה זה? זה אורך הקלט, נכון? אז מה שקיבלנו כאן זה 10 בגובה אורך הקלט. נכון? אז חברים, זה לוגריתם גרוע. 10 בגובה אורך הקלט זה גרוע, אם יש לכם קלט באורך 100, כמה זה יעבוד? 10 בגובה 100 זה לא יעצור, זה שנים. אז למרות שבהתחלה נראה לנו כאילו זה שורש N,
אוקיי, זה שאורך N, אנחנו רוצים לבטא את זה במונחים של אורך הקלט. אורך הקלט הוא לגרעין של N. אז אם אנחנו נרשום שורש N במונחים של לגרעין של N, אנחנו נראה שזה פתאום שווה ל-10 בגובה אורך קלט, וזה גרוע. כי עוד פעם, קלט באורך 100 זה כבר לא יעצור. אז יש אלגוריתם, אני אחזור לזה גם עוד כזה מקום חשוב, אז אלגוריתם לא טוב. הוא נראה כאילו טוב, נכון, השתמשנו בו בפייתון. אבל הוא טוב למספרים קטנים. אם תיקחו מספר באורך 100, אין סיכוי. אלא אם כן זה במקרה טוב, זה מספר לא ראשוני, מתחלק ב-2, ב-3, אז זה יעבוד, אבל באופן כללי זה אלגוריתם לא טוב. בפייתון השתמשנו בו כאילו התאמרנו, אבל הפרטים הרוחים, הוא יכול לעבוד המון זמן, 10 קורות. יש אלגוריתמים יותר טובים, אבל הם קשים מתמטיקה. צריך ללמוד תורת מספרים, מתמטיקה יותר מתקדמת, ורק אז אפשר להגיד. אז העניין הזה, אני נכנס מחזור עליו, בסדר? אנחנו נעשה גם הפסקות עוד מעט, בואו רק נסיים אותם. אז הנה אותו דבר שרשמתי לכם. כן, אז סימוכיות זה שורש N, ואורך הקלט זה לגרעין של N. אז אנחנו רוצים לשאול סימוכיות באלטרנטיב של לגרעין של N. אז שורש N זה 10 בגובה חצי לגרעין של N, אז זה 10 בגובה חצי באורך הקלט, וזה גרוע. איזה מקום משהו זה המון. עוד דוגמה, אתם תעזרו. נגיד אתם רוצים לפתח אלגוריתם, ראינו, עשינו את משהו דומה פרטנטו, אלגוריתם כזה, מקבלים מהם מספרים, ורצים למצוא מספר מינימלי. איך תעשו? מהם מספרים למצוא מספר הכי קטן. ומילים. נכון. או אפשר משתנה כזה 10. בהתחלה נגיד הוא יהיה שווה מיליון, ואז נשאיר אותו כל שאר המספרים. אם הוא יותר קטן, אז זה מינימום חדש. יפה. אז אפשר למצוא מספר מינימלי, כמו שאתם אמרתם, באופן הבא. בואו נדגים את זה במקפל. אז נגיד, יש לנו מערה, לדוגמה, 5, 3, 10, 101 ו-2, ואנחנו רוצים למצוא איבר מינימלי. אז ניקח, נגיד, 5, כמו שאצל אמרה, אנחנו לא יודעים אם זה מינימלי או לא, אבל נגיד, זה הראשון שראינו, אולי הוא מינימלי. נשווה אותו עם 3. זאת השוואה הראשונה, בואו נספור השוואות. מי יותר קטן? 3. אז עכשיו, 3 יהיה מעמד שלנו למינימום. עכשיו נשווה אותו למספר הבא. 10, זה עוד השוואה, נכון? עדיין 3 יותר קטן, ממשיכים. עכשיו נשווה אותו ל-100. עדיין הוא יותר קטן, ממשיכים, אז יש לנו 3 השוואות, נשווה אותו ל-1. עכשיו 1 יותר קטן, זה מעמד שלנו למינימום, כן, עשינו עוד השוואה, נשווה אותו ל-2 וזהו. אז 1 זה מינימום. מסכימים? כמה השוואות עשינו? 5. כמה מספרים יש? 6. אז ברמת עיקרון, על קריק שאתם אמרתם, על קרק באורך N, עושה מינוס אחד השוואות, אבל זה מינוס אחד, נכון? קוראים לזה הרבה ליניאלי. על קלט באורך N, עשינו N מינוס אחד השוואות. ליניאלי זה טוב, נכון? על קלט באורך מיליון, מיליון השוואות, נכון? זה בסדר גמור. אז זה אלגוריתם ליניאלי. אוקיי, מה עם הזמן? בואו נראה. כן, בואו נעשה עוד כמה דברים, נעשה הפסקה. זה שאלה שאנחנו יודעים. בכלל במדעי מקשיב, אוהבים, אמרתי לכם את זה כבר, למייף מספרים. למה? כי אחר כך יכולים, למשל, אם זה ציונים של סטודנטים, אפשר להסתכל מי ציון הכי נמוך, קיבל ציון הכי נמוך, הכי גבוה, אפשר לראות איך מתפלגים הציונים. אם זה משכורות, אפשר למיין אנשים לפי משכורות. אם זה תעודת זהות, אפשר למיין אנשים לפי תעודת זהות. בעיית מיון מאוד מאוד חשובה. ומה בעיית מיון? קלט אין מספרים לא מסודרים בסדר איכשהו, וקלט זה נמיין. יש הרבה, אפשר לעשות קורס שלם במיונים, יש, לא יודע, יותר מ-30 דרכים, בטוח יותר אפילו, למיין. אז חלק מהם אנחנו ממש, דוגמה אחת או שתיים ראינו בפייתון, וחלק מהם נלמד היום. אז דרך אחת למיין מספרים, קוראים לזה insertion sort, זה בעצם מיון הכנסה.
אני אסביר לכם עכשיו מה הרעיון שלו, אנחנו נריקות. אפילו יש פה דוגמה, תסתכלו. מה שעושים פה, מקבלים איברים מבר לבר, ואז איבר הבא, מציעים, מקבשים לו מקום. אז למשל איבר ראשון זה שבע, אוקיי? הוא מנויין כבר, בתוך עצמו הוא מנויין. ואז הוא קים איבר הבא אחר. הוא חייב להיות לפני שבע, אז הוא משאים אותם. הוא יותר קטן, אז הם מתקדמים. ועכשיו קיבלנו שתי מספרים מנויינים, נכון? זה כבר לפעמים עושים קטפים. ואז בא איבר הבא שתיים. בודקים אותו מול שבע, הוא יותר קטן, אז הם מתחלפים. בודקים אותו מול אחד, הוא לא יותר קטן, עוצרים. אז אתם רואים, עכשיו זה נקודה. נכון? עכשיו בא איבר חדש ארבע. בודקים אותו עם שבע, הוא יותר קטן. בודקים אותו מול שתיים, הוא לא יותר קטן, אפשר לעצור, ויש לנו מה קורה. למה קוראים לו מיליון הכנסות? שכיום אנחנו מקבלים דבר אחד, ומכניסים אותו במקום נכון. אבל אין מכניסים, עכשיו בודקים אותו. יש לך סרט מצוין, אני אראה אותו עוד מהצרט, אז זה מיליון הכנסות. כך הוא נראה פשוט, נכון? כן, הוא די פשוט, אבל מסתבר שהוא דומה למיליון שעד, אמר קודם, הוא עובד בזמן ריבועי. אמר, הוא לא הכי מהיר. אז בואו נראה, בואו נסתכל, יש פה עוד כמה דברים עליו. אני חושב יש פה בוויקיפדיה דוגמה, בואו נראה, דוגמה אנימציה, אני רוצה להסתכל, יש פה. בואו נראה אם זה עובד, עובד ככה. יש פה אנימציות מאוד, יותר, מאוד יפות על המיונים. בואו נראה אם זה עובד. יש אינטרנט? כן. אוקיי, אז זו אנימציה שרצה. אתם רואים, זה כאילו לא ממויין. ומתחילים לבין מכל איבר מסיפים במקום וזה תמיד שזה כאילו מספרים שונים, כן, רוב הזה מספר ואז אתם רואים, אם זה קטן, צריך להתקרב עד הסוף ולוקחים עוד מספר, אתם רואים אם הוא קטן תשימו לב עם האיבר הקטן הזה עכשיו תגיד לו משהו, בואו, הנה, הוא הגיע לסוף עשה תגיד לי, מגיעים, רוצים, רוצים, ובסוף זה נקטן הם לא רואים מראים את זה, אבל זה עושים בהם כאילו, אבל זה פשוט לא רואים את זה כאן, אבל זה אחד אני אגיד לכם, יש כזה, מישהו עושה ריקודים, מישהו עושה מיונים בעזרת ריקודים. יש כזה, נראה לכם מבצע, ממש נתנו לי הסטודנט שלי מספר, והם עושים את המיון הזה שלמדנו בעזרת ריקוד, אז הם מרקודים שם ומתחלפים. אתם יכולים לראות, אני חושב יש לינק, ושם הם עשו את זה על כל המיונים, או הרבה מיונים. כן, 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 והם ממש מתחלפים, אני חושב יש לנו... כאן שקף בשקפי, אני אגיד לכם, באתר הקורס יש. בואו נראה, באתר הקורס. גם בשקפים? כן, יש. אוקיי. אז בואו נסתכל. אוקיי. אז זו אותה דוגמה, שוב, כן? וזה דומה קצת לאנשים שמסתכלים בקלפים. בן אדם מקבל קלפים, מגיע קלף חדש, אז הוא מסתכל, הוא קטן מזה, קטן מזה, קטן מזה, אבל גדול מזה, נשים אותו כאן. וקוראים לזה מיון הקורס. אז אותו רעיון פשוט פרטיסטי דוקר, שבע כבר במויין, מגיעים על הרבה, עד פשוט מגיעים על הדש, מסתכלים על זה יותר קטן, מחליטים, מסתכלים על זה יותר גדול, אין לו להגיד, סיימנו זה במויין, מגיע על הרבה, אם זה יותר קטן, מחליטים, יותר גדול, מחליטים, זהו, קיבלנו על הרבה. אז אתם יכולים לראות, אנחנו רוצים על כל הסדרה, ועל כל איבר במקרה גרוע צריך לעשות הנחות, נכון? אז זה מזה בא הסיפור ריבועי. צריך לעבור על כל איברים, ובמקרה הכי גרוע על כל איבר צריך להזיז אותו להתחלה, זה אין את הצולל, זה סדר גודל של ריבועי. עושה עוד מעט ריבועי. בואו נראה, יש לי פה. בואו עכשיו אני אסתכל באתר. בואו נסתכל האם יש את זה באתר. כן, ונעשה אולי הפסקה. אוקיי, אז פה. הנה, מיונים בעזרת ריקוד, מקווה שזה עובד. זה לא עוזר הרבה, אבל זה נראה יפה כזה, בסדר? זה לא שזה יותר קל מלהבין היגיון כאן. בסדר, איפה זה פרסמות? איפה ריקודים? כנראה, הנה, אתם רואים?
אבל הבעיה כאן, זה תעשו בבית, בסדר? זה מה שעוד לא למדנו, זה קוראים לזה מש. אז אני מתאפס פה, יש פה יציאה של פונט, ואתם תראו ממש מתחלקים כמו מיליון. אז זה אולי קצת, אבל אני חושב בתימן, אבל אתם יכולים לצפות, בסדר? מרסור, גם עליו אנחנו נדבר. אוקיי. בואו נסתכל. כמה זמן? בסדר, נעשה עכשיו הפסקה, נעשה כמה עשר דקות, רבע שכמה תרוץ. פחות, נסיים יותר מוקדם פשוט. זה מספיק עשר דקות? בסדר, אז תחזרו ב-16:05 דקות, ואנחנו נמשיך. אני משאיר פה הכל, תחזרו בזמן הזה, ונמשיך.
יוד. רק מדי פעם ככה תסתכלו שאני לא שכחתי להפעיל הקלטה, בסדר? אני בטח לא שוכח, אבל אם אתה נקודה אדומה, זה למעלה תרוויד, זה אומר שיש הקלטה. זה חשוב, כי אנשים חולים וזה. אתם תוכלו אחר כך להסתכל. יפה. אז בואו נדבר עוד קצת כמה דברים על מיון הכנסה. זה נחשב מיון פשוט. יש מיונים יותר מתקדמים. אז בואו ננסה לרשום אותו בצורה יותר פורמלית. אלגוריתם וקוד, ואתם תראו, הרעיון הוא פשוט, נכון? אבל אם ננסים לעשות קוד, לפחות זה מתחיל להיות ככה מקרים, פלטפורם, תנאים, זה יותר מסוכן. בסדר. לאט לאט. אוקיי. אז כאן יש גם אלגוריתם וגם קוד. תשימו לב, אלגוריתם כתוב כאן, זה נקרא כזה, זה נקרא קוראים לזה פסאודו-קוד. זה לא ממש שפת תכנות. אבל זה דומה לשפת תכנות, כי יש פה פור, יש פה אין, אבל זה קוראים לזה פסאודו-קוד, כי זה לא רע, אתם לא יכולים לכתוב את זה בשפת תכנות, אבל זה קוד, וזה אלגוריתם. לפעמים במבחן, כשאנחנו חושבים על מבחן, יש שאלות פשוט להתאים אלגוריתם. אני נותן לכם קלט, ואומר, תחשבו שאתם עושים, נגיד, מיון הכנסה, תשאירו כל השלבים. אז מי שמבין אלגוריתם, זה קל, יותר על שאלות קשות, קלות יותר קשות, ומי שלא מבין, אז הוא לא יודע מה לעשות. אבל שאלות הבנה זה גם קורה במבחן, זה יכול להיות, אז בואו ננסה להבין מה קורה. אני גם מצייר על זה קצת. תסתכלו, למשל יש לנו מערה שאנחנו רוצים להבין. אז אנחנו מתחילים עם איבר ראשון. איבר ראשון, אין מה להשוות את אותו ראשון, נכון? לכן, כמו שאתם רואים, אנחנו מתחילים בעצם מאיבר הבא. איבר ראשון, אין מה להגיד, אז אנחנו מתחילים מאיבר הבא. מה אנחנו עושים? אנחנו שומרים אותו בצד, כי זה מה שאנחנו שומרים בצד. אנחנו אומרים, אתה, איבר הבא, אתה עכשיו מפתח שלנו, ועכשיו אנחנו מתחילים להשוות אותו עם מישהו בצד שמאל, ואם הוא יותר קטן, אז זה צריך לשים אותו כאן, נכון? וככה להמשיך עד שהוא יותר קטן. זה בדיוק מה שקשור קלאסיס. אנחנו אומרים ככה, אז קודם כל יש לנו דואר שרצה את כל איברים משתיים עד הסוף, שומרים את המפתח, אז אנחנו אומרים, בוא נסתכל באיבר מצד שמאל, נכון? זה מצד שמאל, ועכשיו אנחנו מתחילים להשוות ולהשיג אותו שמאל. אם האיבר גדול משלנו, אז את האיבר הזה צריך להזיז קצת הקו ימינה. אז נזז קצת הקו ימינה. ואנחנו ממשיכים, ובסוף, כאשר אנחנו מצאנו בית במקום את האיבר חדש, אנחנו משאירים אותו באותו מקום. בסדר? בואו נעשה את זה מספרית. כי בפייתון זה מ-0. נכון, בפייתון האיברים מתחילים מ-0. לא, לא, כי כאן זה צבע פרוט. זה לא פיילון. אז בואו נתקלים, זה פייתון, אז בפייתון, אם יש לנו מערך, רשימה, זה מתחיל מאינדקס 0, נכון? אז איבר שני יש לו אינדקס 1. וכאן זה באופן כללי, נניח שאינדקס הוא מתחיל מ-1. כן, אבל אתה רואה, אתם רואים, יש לפעמים מבדלים, נכון? למשל, אתם עכשיו עומדים R, נכון? כי מדוע R. אתם, אז ב-R אתם מ-1, נכון? הקוד הזה, נגיד, האלגוריתם הזה יותר מתאים ל-R. אוקיי. אז בואו, אוקיי, אז זהו, זה אלגוריתם. קוראים לו insertion sort. סיבוכיות. הסיבוכיות היא כזו. זה רץ, F פחות 1 פעמים, נכון? כמה ש... וכאן יש עוד פעולה. מה עושים כאן? בודקים האם איבר חדש יותר קטן מאיברים קודמים. אז במקרה הגרוע ביותר הוא יהיה קטן, ובמקרה הגרוע ביותר רק נזיז אותו משמאלה, נכון? במקרה הכי גרוע. בואו נסתכל כאן. אני אעשה לכם על מחברת. בואו נראה מה יכול לקרות. תסתכלו. בואו ניקח סתם לדוגמה סדרה, בואו ממש נריץ אלגוריתם, כן, 11, 3, 7, 2, 8, 10.
נעשה את זה ביחד ונראה מה יכול לקרות. זה 11. אז מתחילים מ-3, נכון? הוא קטן מ-11? כן, הם צריכים להתחלף. אז באיטרציה הבאה יש לנו 3, 11, 7, 2, 8 ו-10, ועד כאן זה מה שמצד שמאל סיימנו, מסכימים? עכשיו אנחנו לוקחים איבר הבא. צריך לבדוק האם הוא קטן מזה. אם הוא קטן, עושים החלפה. הוא קטן? עושים החלפה. הוא קטן? לא. אז עושים רק החלפה אחת, נכון? אז מה שמקבלים, 3, 7, 11, עד באלו טיפלנו, נכון? ושאר המספרים, 2, 8, 10. אלו כבר מסודרים, נכון? כמה החלפות, בוא נשום כאן, עשינו עם 7? רק החלפה אחת. אבל במקרה הכי גרוע היינו עושים, מחליפים אותו עם כל המספרים, נכון? אז מספר החלפות המקסימלי בכל איטרציה לא יכול יותר מ-N, נכון? הוא כבר כאן מקסימום החלפה אחת. כאן במקרה הכי גרוע עם 2 החלפות. כאן במקרה הכי גרוע עם 3 החלפות. 4 החלפות, 5. אז בעצם זה סדרת חשבונית. 1, 2, 3, 4, 5, עד N. כמה זה שווה, אתם זוכרים? למה שווה סכום של כל המספרים מ-1 עד N? עד N מינוס 1 אולי. זה בערך N ריבוע. נראה לי חסר. בוא נראה. שלא חסר. נראה שכאילו חסר, אבל איפה? בסדר, נקווה שזה עובד, כי כתוב שיש את זה. אוקיי. אז במקרה הכי גרוע, מספר ההחלפות הוא סדר גודל n בריבוע, יותר מדויק n בריבוע חלקי 2. במקרה הכי טוב, אם יש לנו מערך ממוין, אז זה לא צריך להחליף, זה לא צריך להחליף, זה לא צריך, אפס החלפות. אבל אתם מבינים, מקרה הכי טוב זה כמעט לא יקרה, למה שאנחנו נרצה למיין מערך ממוין? יכול לקרות בהסתברות, קטנה, אבל... השאלה מעניינת כאן מה יקרה בממוצע. נגיד, נותנים לנו סידור אקראי של מספרים, כמה החלפות צריך לעשות בממוצע. אני אגיד לכם, אנחנו נעשה את זה עוד מעט, זה גם מופיע בשקפים, אתם יכולים לא לרשום, אבל מה שמעניין כאן במיון, מיון הכנסה, במקרה הכי טוב, במקרה טוב, זה אפס החלפות, נכון? במקרה הממוצע, זה נעשה ביחד, אבל זה הסתברות כבר, זה תוחלת. יהיה n בריבוע חלקי 4 החלפות, ובמקרה גרוע ביותר, זה כבר ראינו, n בריבוע חלקי 2. אז במקרה ממוצע זה פי 2 יותר טוב, זה n בריבוע. במקרה הממוצע זה פי 2 יותר טוב, זה n בריבוע. זה מיון הכנסה. מיון הכנסה נחשב למיון טוב, לא טוב, סליחה, למיון פשוט. מיון פשוט, ויש לו יתרונות, אם צריך למיין קצת מספרים, מספר קטן של מספרים, משתמשים בו. 5, 10, זה גם צריך לפעמים למיין 10 מספרים, אז משתמשים בו. אבל אם יש מלא מספרים, משתמשים גם במיינים אחרים. אז חלק מהקורס שלנו, אנחנו
למדנו לא כל שיעור, אבל מדי פעם נלמד מיונים. סך הכל בערך אתם תלמדו 6-7 שיטות עם מיונים. בסדר. אוקיי. לא, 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 זה לא תמיד, זה במקרה, צריך לעשות חישוב. כן, כן, לא, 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 לפעמים ממוצע, אתם תראו, לא היום, אתם תראו... מה את אמרת? כן, אבל לא תמיד ולא תמיד פשוט. אבל אתם תראו, לא היום, תראו מה שנקרא quick sort, לא היום, קוראים לזה מיון מהיר, נכון? אז אתם תראו שבמקרה גרוע ביותר הוא נותן N בריבוע, אבל במקרה ממוצע הוא נותן N לוג N, שזה הרבה יותר טוב מ-N בריבוע. אז זה לא תמיד פשטה, זה פשוט במקרה. מקווה שיש הפתעה. בואו נראה. יש, קייקאיו, יש. share screen. אין שיתוף מסך. אוקיי. בסדר, חברים? אני חוזר לשקפים. עוד פעם, היום בעיקר מבוא, כן? אחר כך אנחנו נלמד את זה. אוקיי. אז דיברנו על מיון הכנסה. עכשיו מקרה ממוצע. אמרתי לכם, זה ב... בממוצע זה N בריבוע חלקי 4. איך יודעים? אוקיי, אנחנו צריכים להגדיר את השאיבה. למשל, אני יכול להגיד כך. זה יכול להיות, יהיה לכם יותר קשה, כי זה כבר הסתברות. הסתברות קצת יותר מתקדם. אז נגיד שאנחנו לוקחים N מספרים בסדר אקראי, פרמוטציה אקראית. ואנחנו רוצים לדעת כמה השוואות יהיה באלגוריתם שלנו על פרמוטציה אקראית. זאת שאיבת הסתברות, תוחלת מספר השוואות. זה לא פשוט. אז מגדירים לשני מקרי אינדיקטור, אז מגדירים לשני מקרי אינדיקטור, נלמד את זה בהקשר, בסדר? אומרים שתוחלת שווה לסכום על כל אינדיקטור, על כל זוג מספרים, האם אנחנו נשווה ביניהם או לא נשווה. אז מתי נחליף ביניהם או לא נחליף? מתי אנחנו נחליף על שתי מספרים? אם יותר קטן, נמצא מימין אלא יותר גדול. והסתברות שזה יהיה זה חצי, כי או שככה או שככה, נכון? אז הסתברות שיהיה לנו החלפה בין שכל שני מספרים היא חצי. ומספר זוגות הוא 2 מתוך N. אז סך הכל יש לנו 2 מתוך N זוגות, וכל סוג אנחנו נחליף בהסתברות חצי. אז תוחלת מספר מן השוואות שווה ל-Z כ-2, זה נותן לנו N תוחלת מספר כ-2 ועוד 2 מכאן, וזה אומר לנו שבערך מספר השוואות, גם בערך זה רק מספר, זה N בריבוע כ-1. כאן זה היה יחסית קל, אמרתי לכם לפעמים מתחשב תוכלי זה לא קל. כאן בסדר זה אקס. אבל עדיין אתם רואים זה ריבועי. גם בממוצע זה ריבועי, גם בפקרי גרוע זה ריבועי. אנחנו נרצה על ריבועי יותר טוב. אני אפילו אגלה לכם סוד, זה לא סוד, נלמד את זה. אז קודם כל אנחנו נלמד על ריבועי יותר טוב מריבועי. אנחנו נלמד יותר טוב. זה יותר טוב. אבל יהיה לנו שיעור, או שני שיעורים שלוש, שאנחנו נלמד מיונים, שעובדים בזמן ליניארי, אבל לא תמיד. כלומר, אם אנחנו נשיג איזושהי הנחה, נוכל למיין בזמן ליניארי. זה הרבה יותר טוב. תחשבו שאין זה מיליון. מיליון פה, כאן מוגרים של מיליון זה 20, אז זה 20 מיליון פה. וכאן, מיליון של מיליונים. זה כבר לא יעצור את זה. בסדר. אז מה שמתי לכם כאן השוואה. מקרה הטוב אפילו לא של 1 כאוסטים החלפות עם המדבר, ממוצע זה קצת יותר טוב מקרה ועוד יותר, אבל לא בפשטן. גם פשטן זה יכול להיות חשוב. תחשבו, זה חודש, זה שבועיים. שבועיים זה הרבה יותר מהר מחודש, נכון? אבל בכל מקרה זה פלוס מינוס אותו ספר. אוקיי. הנה דוגמה שהראיתי לכם בפייתון, אני לא יודע אם אתם זוכרים, זה קוד. נכון, זה קוד, שקיים מאוד פשוט, מה הוא עושה? הוא ראה, עד שיק גדול מ-1, אם x זוגי, x שווה x זוגי 2, וכאן כאילו הוא 2. אם x היא זוגי, משיקים לו 3 כזה. והצירה שלו גדול. נכון, נראה סופר פשוט. אפשר ללמוד כזה דבר בשיעור 3, כשלמדתם כבר. מסכימים? אם אני שואל אתכם מה שיקוחיות, אומרים, היום אף אחד לא יודע. כי אנחנו בכלל לא יודעים האם זה יעצור. זו שאלה מתמטית, כי יכול להיות, תסתכלו, על כל המספרים שאנשים הצליחו להריץ את זה, על המון מספרים, משתיים עד מיליארד מיליארדים, זה תמיד עוצר.
אבל אף אחד לא יודע, אולי קיים איזשהו מספר מאוד מאוד גדול, שהקוד הזה לא יעצור. לא יודעים. אז אם אנחנו לא יודעים שזה עוצר, אנחנו גם לא יודעים מה שבו חיוב. כי אם זה לא עוצר, זה ימצור. אז זאת שאלה קיום פשוטה, אבל היום אין בן אדם, אין אדם בעולם שיודע מה שבו חיוב. שזה אומר שריקשת סיבוכיות זה לפעמים מאוד קשה. תגידו כאן. אז חישוב סיבוכיות זה לא שאלה פשוטה. מה שאתם תראו בעיקר דוגמאות פשוטות בינוניות, כי אנחנו רק עומדים. אבל יש שאלות כמו כאלה, ויש הרבה יותר מסובכות, שלא יודעים לפתור. אז לזה קוראים כל הציקלון, זה איזושהי שאלה משעשעת, אבל למרות שהיא פשוטה, לא יודעים שזה תמיד יוצא. הנה שמתי פה כמה דוגמאות, אני חושב, כן, תסתכלו. אם אנחנו לוקחים מספר 20, זה כל דוגמה אחרת, 20 מתקלב ב-2, צד הבא זה יהיה שווה 10. 10 מתקלב ב-2, פעם הבא יהיה גם שווה 5. 5 לא מתקלב ב-2, פעם הבא זה יהיה 6. 16 מתקלב ב-2 זה 8, 8 מתקלב ב-2 זה 4, 4 מתקלב ב-2 זה 2, 2 מתקלב ב-2 זה 1, זה לא גדול מ-1, בסדר. אז על מספר 20 אנחנו רוצים, ואם תעשו את זה, תגיד את זה על כל המספרים יחסית גדולים, אבל על גבול מסוים, זה תמיד עוצר. אבל עוד פעם, אף אחד לא יודע שזה עצר לכל מספר שהוא. יכול להיות שקיים איזשהו מספר בין מיליון ספרות, שזה לא יעצור. זו שאלה מבחינת שימושים לא מעניינת, נכון? זה לא חשוב לתעשייה. אבל מבחינת תיאוריה זה מעניין, כי זו שאלה פשוטה שלא יודעים לפתור. אוקיי, אז הנה כתבתי קוד בפייתון, זה קוד פשוט, נכון? זה קוד שקוד פשוט, פשוט, הנה בחר מכאן 9, ותשימו לב, 9 זה קוד יצא רוב, נכון? ה-20 זה 6, 7 שקוד רוב, ה-9 יצא רוב, אבל זה יצא. בסוף זה הגיע שלה, ארבע, שתיים, אחת, אנשים בדקו מספרים מאוד גדולים, זה תמיד היוצא. אבל עדיין זה לא אומר שזה תמיד יוצא באופן כללי. אולי כן, אולי לא. אולי מישהו מתישהו יחייב את זה. אוקיי. בסדר, אז דיברנו קצת על האלגוריתמים. עכשיו השאלה היא, איך מפתחים אלגוריתמים? יושב בן אדם, מרצים, מהנדסים, באים עליו מישהו אומר, תקשיב, יש לי שאלה כזו, אני רוצה שתפתור אותה, אני רוצה שתפתח לי אלגוריתם ואחר כך שתעשה לי קוד. איך אפשר לייצר אלגוריתם? אומרים, לייצר אלגוריתם זה כמו לצייר, זה דבר חדש שלא קיים. כלומר, אתם יכולים להגיד לכם, תצייר לי עץ, תצייר לי בית, ואז אתם מייצרים משהו שלא היה קיים, נכון? כל הציור ייחודי, אם אתם מעתיקים זה לא, אבל לא מקריסים. אז גם אלגוריתם, לפתח אלגוריתם, זה כאילו לייצר משהו שלא קיים. אלא אם כן אומרים לכם שאלה שכבר מישהו פתר, אז זה קיים פתרון. אבל בכל מקרה, אתם מייצרים משהו חדש. ואתם יכולים לדחש, זה לא פשוט. לקחת נגזרת זה פשוט, נכון? למה? כי יש חוקי נגזרת. אם זה בגובה זה ככה, אם זה בשבר זה ככה, נגזרות זה פשוט. לפתח אלגוריתמים זה ממש לא פשוט. חוץ משאלות פשוטות, אבל באופן כללי זה לא פשוט. אז אין דרך שאני יכול להגיד לכם, תעשו ככה ותקבלו אלגוריתם בכל שאלה. אין, חברים, זה, לכן זה קשה, לכן משלמים על זה הרבה משכורת, אין כזאת דרך. אבל יש מספר גישות. אפשר לנסות גישה כזו, אפשר לנסות גישה כזו, ולפי הגישות מנסים לפתח אלגוריתמים, אבל לא כל הגישה מתאימה לכל הבעיה. ולא יודעים מה הרגיל, פשוט מנסים. אז לפתח אלגוריתמים זה קשה. יש אנשים שמאוד אוהבים את זה, כי זה נותן להם אתגרים. יש אנשים שאוהבים אתגרים, אז בשבילם אתגר זה לקחת בעיה. עכשיו ולפתח אלגוריתם שאף אחד לא מצא ולפתור. עוד פעם, זה לא אנחנו, אנחנו בקורס לא נלמד הרבה שאלות קשות ונפתח אלגוריתמים חדשים, אנחנו בעיקר נלמד אלגוריתמים קיימים. אבל כמובן, אחר כך, בתקווה, אתם תוכלו קצת לשנות אותם, להרחיב אותם, אם תצטרכו. בסדר? אוקיי, אז איזה גישות קיימות לפיתוח אלגוריתמים? יש הרבה גישות. ושימי, רשימה קצרה, לא כל הגישות, אבל מה שקשור, על כל הקאפים אפשר ללמוד קורס שלם. למשל, יש גישה, אני אספר לך עוד מעט, שנקראת פרד ומשול, קונקוויץ ודיווייד וקונקוויץ, שהגישה, הרעיון שם, אני אראה לכם עוד מעט משקפים, יש לכם בעיה קשה, תחלק אותה לבעיות פשוטות, תפתור בעיות פשוטות, ותקבל ותחלק הכל. חברים, אפשר, זה אמרתי לכם בציון, זה נראה פשוט, אבל זה לא פשוט, כי אתם לא יכולים ככה לקחת
ענן ולחלק אותו, כי יש, זה מספרים, זה יכול להיות גרפים, זה יכול להיות אנשים, לא יודע מה. אז על הגישה הזו אפשר לעשות לא קורס אחד, יותר מקורס אחד. תראו כמה דוגמאות, בקורס תראו כמה דוגמאות, זה לא, זה לא פשוט. יש גישה שנקרא אלגורית קפדנית. תעשה כאן, כדי לפתור את השאלה, תעשה תמיד הכי טוב. מה שנוכל לדעת, הכי טוב תעשה. עוד פעם נלמד את זה, זה אני רק אספר לכם מה יהיה בהמשך הקורס, בסדר? קוראים, אפשר לעשות קורס שלם, על אלגורית קפדנית, כי הוא שם קורס, וזה לא פשוט. בקורס שלנו תראו כמה דוגמאות, לא יותר, נראה אותו, מה לא? בכל תחום לומדים קצת. יש גישה שנקראת, נתינה לזה קצת לפי, ממש קצת. על זה אנחנו מדברים, זה גישה שגם עליה ישר בתוך קורס, פעם כבר כאן בקורס סטטיסטיקה, היה קורס סקירה, המעשה כבר בפנסיה, המעשה לא טוב, שהיה נקרא תחום תכנון דינמי. כל הקורס אנשים האלה פותרים תכנון דינמי, וזה מעניין, כי יש שם הרבה שאלות. אנחנו לא נלמד את זה כל הקורס, אבל אם על שלוש השאלות, אני אנסה לאט לאט לקרוא. יש עדות זה לימד. אפשר לעשות קורס שלם, אנחנו נלמד קצת שוב אחת או שתיים, ונראה דוגמאות נתונים. מה עוד יש? שימוש באקראים. יש קורס בפרקות שני, זה באחד או שני, לא כבר, אבל באחד או שני, נקרא אלגוריתמים אקראיים. לוקחים בעיה שקיימו באקראיים, אבל מאפשרים בפתרון בהרגעים אחר, שיהיה קצת אקראיים. ופתאום בעיה קשה בלי אקראיות, אתם פותרים בעזרת התאות מטבע בקלות. יחסית. זה קצת מדהים, נכון? משהו שאין שם הסתברות, אתם יכולים לפתור בעזרת הסתברות בדרך יותר פשוטה. אוקיי, קוראים לזה אלגוריתמים אקראיים, מאוד מעניין, אבל גם כן לא פשוט, בעיקר תואר שני, אני אראה לכם אחת, שתיים, שלוש דוגמאות פשוטות, ככה שתבינו את זה, בסדר? גם מעניין, ויש גם מה שנקרא חיפוש ממצב. חיפוש ממצב, אני אדבר את זה, ואתה תשב, אתם עוזרים, אני רוצה למצוא פתרון. בואו נסתכל בכל האופציות האפשריות, ונסתכל איזה פתרון. הבעיה כאן, זה מספר אופציות האפשריות לכל הדברים. תחשבו על פרמוטציה. נגיד יש לי פרמוטציה של 10 מספרים. אתם לא יכולים להסתכל בכל פרמוטציה של 10 מספרים, שזה 10 עצרת, זה מיליון או משהו. אז זאת שיטה פשוטה. אבל בדרך כלל היא תראוי נעימה, אי אפשר להסתכל בכל האפשריות. זה המון. אז זה פשוט, על זה אין קורס שלם. אבל זה כמעט אף פעם לא יעיל, זה מתי זה יעיל, יש קצת איברים. אם יש גם שלושה איברים, שלושה טושים, ואתם רוצים לעבור על כל אפשרות לסדר אותם, אתם רוצים לעבור על כל אפשרות לסדר אותם, אז שלושה טושים אפשר לעשות ברוקסות. יש שש עצרת, נכון? כאילו, שלוש עצרת, שש אופציות. אפשר להסתכל בכל אופציות ולפעול את זה. אבל באופן שלי זה פשוט לא יעיל. זה מאוד, אז זה לא יעיל וקל. כל השאר, יכול להיות מאוד טוב, על כל אחד אפשר ללמוד קורס שלם, אנחנו נלמד כל אחד קצת. בסדר, אבל באמת קורס האלגוריתם זה משהו מאוד מאוד פשוט. והכי הרבה אנחנו נלמד תכנות דינמי, כי מצד אחד זה יחסית פשוט, מצד שני זה מאוד חזק. פשוט זה חזק זה טוב, נכון? כי קשה וחזק זה קשה, קל וחלש גם ללמוד אותו כי זה חלש. אז תכנות דינמי זה דווקא דוגמה טובה. אוקיי. אז אני אראה לכם עכשיו דוגמה, ממש דוגמה לאלגוריתם. פרדם שול, כמו שאמרתי לכם, הרעיון שלו לקחת בעיה קשה, לחלק לבעיות פשוטות, לפתור בעיות פשוטות ולאחד פתרונות ולקבל פתרון. אני אראה לכם עכשיו דוגמה על בעיית איום. אני אלמד אתכם איום חדש שהוא משתמש בפרדיגמה הזאת. לאט לאט, עוד פעם, לא ממהרים. אוקיי, אז הנה עשיתי ציור שמסביר את זה עוד קצת. אז מה הרעיון של פרדם שול? הרעיון הוא כזה. יש לנו בעיה, אנחנו לא יודעים לפתור, קשה. מקלקים אותו לשתי בעיות, קצת דומה לריכוז. פותרים תתי בעיות, הנה פתרון. ואז שני פתרונות, ממהם מונים פתרון אחד. זה רק פעמים שעשינו ריכוז. אתם לא יכולים לקלק לשתי בעיות, אפשר לקלק גם יותר. אז זאת פרדיגמה, לפעמים היא עובדת מאוד טוב, לפעמים היא לא עוזרת. אז עכשיו אני אקריא לכם מיון חדש. לאט לאט, בסדר? אתם תוכלו אחר כך להסתכל אותו בריכוז, אתם זוכרים היום ראיתי אותו שוב. זה היה בדיוק על מייף שוב. אז מייף שוב זה מיון ציבור, זה ציבור, אנחנו מזה גיל שם דברים,
אני אסביר לכם מה הרעיון שלו, אחר כך נראה פה. אבל מה שחשוב זה רעיון. תסתכלו, זה הנה דוגמה לרעיון. נגיד אנחנו רוצים למיין את המראה, ונגיד שזה קשה. אז אנחנו נחלק אותו לשני חצאים. נמיין כל חצי. בקורסיה, פתח נחלק את כל חצי לקורס. אבל נמיין כל חצי, הנה מיין כל חצי. ואז נמזה את כל השתי החלקים האלו למיין את המראה אחת נמידה. תסתכלו איך עושים את זה. אז תגיד, בריבוש שמיימנו את הקצי ראשון ומיימנו את הקצי שני. אז עכשיו צריך למזל אותם, זה מאוד קל. מי יהיה איבר ראשון? אחת. אז זה אנחנו כאן, מי יהיה איבר הבא? שלוש או שתיים? שתיים. מי יהיה איבר הבא? שלוש או ארבע? שלוש, פשוט זזנו אותו אחד. מי יהיה איבר הבא? ארבע. איבר הבא? חמש. איבר הבא? שש. איבר הבא? שבע. איבר הבא? שמונה. הנה קיבלנו ועדת עמוד. שמים כאן מצביע, שמים כאן מצביע ומשלים ביניהם, זה שיותר קטן רושמים אותו ומזיזים צד אחד. אנחנו נעשה את זה עוד מעט, יעקב על זה עליהם. קוראים לזה בלי ראשון. עוד מעט לשום הכל מסודר, קודם כל מה שכוחיות. זה נעשה בסוף, אבל אני כבר אומר לכם, למרסורט יש סיבוכיות טובה, אין לו כן. אם עושים הוכחה, זמן עבודה שלו אין. שבו מוגלי זה יותר טוב מעין בריבוע, כי זה פחות. אז שמתי לכם בנוסף לכל מה שאתה תלמד היום. לינקים, רוב לינקים זה באנגלית, היא לינקים בעברית היא מאוד ארוכים. אני לא יודעת לעשות את זה דבר בעברית, בעברית שזה קרוב. אבל רוב הדברים יש גם בעברית. פשוט תיכנסו, תעשו שם שפה, במיוחד יש שפות שונות. אז אנחנו כמובן נחשוב. אבל תשימו לב, זאת הפרדיגמה פרדבק שור. מערך גדול, לא יודעים למיין, מחלקים אותו לשני חציות. גם אותם מחלקים לשני חציות, בסופו של דבר מקבלים מערכים מנועדים, ומייחדים אותם למערך. ויוצא, אחרי שעושים הוכחה, יוצא שזה סיפור יותר גדול. שזה טוב יותר מהגריפור. זה גם המיון שירושי. יש לנו עוד כמה דוגמאות ונעשה אולי במקברת עוד מהדוגמה. אבל כמו שאמרתי לכם, מתי שהוא הגיע הזמן, אני אראה לכם שיש מבנים ליניאליים עוד יותר, אבל הם לא דומים. כלומר כאן צריך שיתקיים משהו תחת הנחות מסוימות, אפשר להגיע משהו. עוד דבר אחד אני אגיד קצת מוכר, אני אגיד לכם, יש משפט במדעי מחשב שאומר, אם אתם רוצים למיין N איברים בלי הנחות מסוימות, בלי הנחות, פשוט צריך למיין N מספרים כלשהם, N אובייקטים, אי אפשר יותר טוב מ-N לוגם. כלומר, N לוגם זה הכי טוב שיש. אבל אם הנחות נוספות, אפשר לעשות יותר. אם אתם עושים איזשהו הפרות, אפשר לעשות הפרות. אז זה אומר שזה אופטימלי, כי N לוגם זה הכי טוב שיש, זה משפט שמגיעים אותם מתישהו, אין לוגן, זה הכי טוב. אי אפשר למיין, דיברים יותר טוב. זה בהמשך, בהמשך, דוחה, בינתיים תמיד. כן, שאלה טובה. נלמד, נלמד, כן. שאלה טובה, נכון, זו שאלה מעניינת למה אין לוגן. אני אסביר לכם עוד מעט, כן. כמובן, שאלה טובה. אוקיי, אז כאן כתוב אלגוריתם באופן מילולי, אנחנו נסתכל, נחשוב, אז input זה מערך של n איברים, אפשר להגיד שונים, output זה מערך מימוש, נכון? מה עושים? כתוב כאן בצורה רקורסיבית, אנחנו ממיינים חצי שמאלי של מערך, בצורה רקורסיבית אנחנו ממיינים חצי ימני של מערך, ובסוף שתי חצאים צריך לקבל אותם ביחד, ואני קורא לזה מרש. אז עושים מרש, ועושים מקבלים מערך. אז תשימו את זה כל האנגלית. קריאה היא עושים את הפרץ הראשון, קריאה היא עושים את הפרץ השני, ולעשות את זה. כלומר זה תנאי הפסירה. תנאי הפסירה זה מערך בגודל אחד. אם יש לנו מערך בגודל אחד, איך ממיינים אותו? הוא כבר ממיין. אם יש מערך בגודל אחד, שלוש. הוא כבר ממיין. אז אם יש לנו מערך בגודל אחד, אלגוריתם נראה לכם פשוט?
מה שכתוב כאן זה יחסית פשוט, נכון? תשימו לב, זה פשוט, אבל אם אתם מנסים לכתוב קוד, אתם רואים, באלגורים היו 5 שורות, נכון? זה הקוד, לא כזה פשוט, תסתכלו, יש פה 20 שורות, נכון? למרות שאלגורים פשוט, אם מתחילים לעשות כל הדברים הקטנים, זה לא מסורבל, אבל גם זה לא פשוט. כלומר, מי אלגורים לעבור לקוד, זה לא תמיד פשוט. אם אתם הבנתם עכשיו רעיון של מאה שעות, אנחנו עוד מעט נחזור, זה לא אומר שקל לכתוב קוד. זה אפשרי, אבל זה לא תמיד קל. אתם רואים, נכון, זה רוב. יש שם כל מיני מקרי קצה, אבל בואו נעצור. אוקיי. אז הנה, כתבתי כאן אלגוריתם במילים, וכאן כתבתי אלגוריתם בפסיכו. זה קצת יותר מפורש. בואו נסתכל שוב באלגוריתם. מה זה מקבל? הוא מקבל מה? ואינדיס התחלה ואינדיס תוצאה. בהתחלה T זה 0, ואז זה אורך כל ה-R. זה כל המערכת. אם T קטן מה-R צריך למיין, נכון? אם הם שווים, זה מה שזה פרקט. מה אנחנו עושים? אנחנו קודם כל מבשלים אינדיס של M שמעלה, נכון? מה זה M שמעלה? זה P פלוס R פלוס 2. T זה מה שהאינדיס הכי שמאלי, R זה אינדיס הכי שמאלי, אז Q זה ממוצע. וכן, תשימו לב, כאן יש שתי פיות רקורסיביות. אנחנו ממיינים חצי ראשון של מערך, מ-P עד Q, ואנחנו ממיינים חצי שני של מערך, בדיוק בשפה אחת. אחרי שאנחנו מקבלים שתי קצאים ממוענים, מתחילים פונקציה מ-H, שמקבלת אותם ביחד. תשימו לב, יש פה שתי פונקציות דומות. אחת מ-H סוף, שממיינת מערך, פונקציה רקורסיביות, ופונקציה מ-H שלא ממיינת. לקחת את הצעים ומקבל את המערכות. אז זהו, זה הרי שווי. נכון, זה לא פיילוט. נראה יחסית פשוט וראיתם שבפיילוט זה נראה הרבה יותר לממש את זה. כן. מי עצפים? בואו ניתן דוגמה. אז עדיין לא דיברנו, זה נראה לי בשקף הבא. בואו נראה. הנה, בואו נעשה בדוגמה הזו, נסתכל בדוגמה, ואז נראה האם זה עונה של השלב. נגיד, קיבלנו אפס כזאת ב-0. אז אנחנו מתחילים כאן וכאן. ממספר הכי קטן, אחת. אז נושנים אחת למעלה, ומזיזים את המסביר שלנו לכאן. ממספר הכי קטן הבא, שתיים. רושמים אותו לכאן ומזיזים את המסביר לכאן. מי עכשיו הכי קטן? 8. רושמים אותו ומזיזים כך לכאן. מי עכשיו הכי קטן? 9. רושמים אותו לכאן. זה יסתיים, נכון? זהו, זה יקראות. אך נשאר את זה, 5 ושאר את זה. זה מה שעושים. ואחר לעשות את זה בקוד, יש כאן אינדיקסים, I ו-J. אז עכשיו תסתכלו באופן כללי איך עובד קוד. הוא ריקורסיבי, נכון? אז אתם מתחילים עם מערך בגודל 8. מקלקים אותו בחצי, 4 איברים ו-4 איברים. אבל יש עוד ריקורסיה. את ה-4 איברים מקלקים ל-2 ו-2. 4 איברים מקלקים ל-2 וכאן יש 3. ושוב פעם יש ריקורסיה. מקלקים ל-1 ו-1, 1 ו-1, 1 ו-1, כאן 1 ו-2, ו-2 איברים מקלקים ל-1. כל המספרים זה תנאי הצירה, נכון? כאן לא צריך למיין. עכשיו עושים כאן מיזוג. צריך למזג אותם. אז זה יהיה יותר קטן, יהיה ראשון, וזה יהיה הבא, נכון? עכשיו נעשה כאן מיזוג. 17 קטן, 17 קטן, אז ככה אנחנו נעשה מיזוג על כל זוג, ואחר כך נתחיל לעבוד. כמובן כל זה עושה מחשב, נכון? זה לא... אז תסתכלו, אחר כך אנחנו מתחילים לעבוד, אז זה הפוך. אם אנחנו מנתקים את שני המספרים האלו, 26 ראשון, 54 ראשון. אם אנחנו מנתקים שני שנים האלה, 17 ראשון, 63 ראשון, סיימנו רמה אחת של ריכוז. עכשיו צריך למזג שתי איברים האלה ושתי איברים האלה. בדיוק כמו שהדברתי לכם. זה איבר ראשון כאן, זה איבר ראשון כאן, הכי קטן זה 17, נכון? רושמים 17 כאן, מזיזים כאן לכאן. כבר הכי קטן עכשיו זה 26. רושמים אותו לכאן, מביאים כך לכאן, וככה מקבלים ארבעה איברים כאן. אני מסביר זה, אתם מקבלים שלוש איברים כאן, נגיד שני אלו עם שלושה איברים מסביר, ושלב לפני האחרון יש לנו שתי מענקים.
מצביע כאן, מצביע כאן. דבר הכי קטן 17, רושמים לי כאן 17, מזיזים את זה קצת אותה. דבר הכי קטן 20, רושמים אותו כאן, ככה אנחנו נותנים, ויש לנו. נראה מסורבל, בואו נגיד יותר מסורבל ממיון הפרסה, נכון? נכון? אבל עובד טוב. כמו שאמרתי לכם, אנחנו נכיח שהסיפור זמן המדע יהיה, זה יותר טוב מהפרים. לעשות פעם קוד, ועכשיו שאלה שאתם שאלתם למה זה אין נוכל. אז בואו נחשוב, בואו נקשב ביחד סיפורים. זה פונקציה ריקורסיבית, נכון? אבל פונקציה ריקורסיבית תמיד יש לה יצירה כמה עבודה עושים עם מערב בגודל אחד וכמה עושים בגודל אחד. אז תסתכלו בבקשה, בואו נעשה את זה. אם יש לנו מערב בגודל אחד, זמן עבודה זה אחד, או זה נקרא, הסימן זה נקרא נלמד שפה אותה, זה סבר גודל שלו. אז אם יש לנו מערך בגודל אחד, סיבוכיות זמן עבודה שלו בערך נלמד. עכשיו, מה קורה פה בגודל? זה כתוב כאן, אם יש לנו מערך בגודל M, אז כדי למיין אותו, יש לנו שתי קריאות, וכל קריאה מערך בגודל M פי 2. אז זמן עבודה שדרש כדי למיין N מספרים. צריך פעמיים, נכון? לקרוא לאותה פונקציה, אבל בקלט יותר קטן על פי 2. אז יש פה שתי קריאות הרגשי בפי 2. זה משוואה, נכון? עכשיו תסתכלו למה יש פה את הפונקציה. זה למזג. כמה לוקח למזג שתי מערכות? אני טוען שזה ליניארי. תסתכלו למה זה ליניארי, זה קל מאוד. זה מערך ראשון, זה מערך שני, וזאת תוצאה. מה אנחנו עושים? כמו שראיתי לכם, נכון? אנחנו מתחילים מכל מספר וכל פעם רושמים אותו כאן ומזיזים את זה כל מספר. בסופו של דבר עוברים על כל המערכים, זה ליניארי. אז זה אומר שסיבוכיות זמן העבודה של האלגוריתם הזה אפשר לבטא בצורה הבאה. אם אין שווה אחד זה כמו של אחד, ואם אין גדול מאחד אז זאת המשוואה המתמטית כמו x, נכון? שn שווה לפעמיים n פי 2 פלוס פי 2. אז אם אנחנו רוצים לדעת מה התשובה הזאת, איך עושים את זה, איך זאת משוואה, איך עושים את זה, איך עושים את זה, אתם עדיין לא יודעים, זה נלמד של רגול הפעם. אז יש שיטות לא קשות טכניות, אתם תגידו אותן מהר, זה ממש טכני, כמו לכתוב משוואה, ריבוי. אז יש שיטות שאומרות איך לכתוב כאלה משוואות. אז אחרי שכותבים כזאת משוואה, זה שיעור הפעם, אתם תקבלו שזה אין עובד. בסדר, אז זה משוואה שלנו. אז סיפורי זמן עבודה שלו זה אין. למה? יש לנו משוואה ריקורסיבית, יש שיטה לפתור אותה, אחרי שפותרים אותה, מקבלים אותה. אז זה אחד הדברים שתלמדו. אתם תלמדו, בהינתן אלגוריתם ריקורסיבי, לרשום משוואה שהגיד לנו מקסימום בזמן עבודה של אלגוריתם, לא לרשום אלא לפתור אותה. זה למשל לא יהיה בפייתון. בפייתון נראה את התמונות בזה. כאן אתם תלמדו יותר. גם לרשום משוואה וגם לפתור. וזה לא סופר מעניין, אבל זה די פשוט. זה פשוט, יש אלגוריתם שאומר תעשה ככה, אני אגיד אותה. וכמובן תתרגלו את זה גם בתרגול. אז כאן יש דוגמה, וכאן יש קוד. עוד פעם, כמו שאני אמרתי לכם, זה לא תמיד קל להפוך את האלגוריתם לקוד. האלגוריתם היה 5 שורות, וקוד זה 30. למה? כי יש פה כל מיני מקרים. ותשימו לב, יש פה גולה, יש פה גולה בתוך גולה, נכון? או יש פה... לא, יש פה רק גולה אחת, או שתיים. זה קריאה ריקורסיבית, בסדר. יש פונקציה ריקורסיבית. אז תשימו לב, תסתכלו רק בהתחלה. אז אנחנו מתחילים עם מערב, עם ליסט, נכון? בהתחלה יש שתי עצירה. אם אורך של ליסט קטן שווה 1, זה אומר שיש לנו או מערך בגודל 1 או 0, ריטורן לא צריך לעשות שום דבר, ברור, זה נעצר. אחרת אנחנו אומרים ככה, אם אורך של רשימה גדול מ-1, אנחנו מחשבים ממוצע, נכון? לא ממוצע, אמצע. מדיאן זה אמצע של רשימה. ואז אנחנו בונים שתי רשימות, אחת מהתחלה עד מינימום, ושנייה ממינימום עד הסוף. ואז תסתכלו כאן, יש כאן שתי קריאות ריקורסיביות. מצור על k
חצי שמאלי, מפסות על חצי ימני. וכברים, כל החלק הזה, זה לקבל שתי חצאים ביד. ואין. נכון. נכון. ליאפד אותם. וליאפד שתי חציות, ומבחינת ציור זה היה קל, נכון? אמרתי לכם, מתחילים וכל פעם משתים עברת את הדם. זה רעיון פשוט, אבל זה מימוש שלו. יש פה כל מיני טריצה, אני אגיד את זה, אני אגיד את זה, לראות לי יותר קטן. קל להסביר, בתחילת כל זה לוקח. בסדר? אם אתם רוצים, בואו נעשה דוגמה קטנה במקפרת, שיהיה לנו יותר פשוט. וזה, כמו שאמרתם, לפעמים יש כאלו שאלות במבחן וגם בתרגיל בית, כי זאת שאלות הבנה. אבל זה חשוב, חשוב להבין, נכון? אז בואו ניקח דוגמה. נגיד, יש לנו מערך, בואו ניקח בגודל 4, כי אחרת זה יותר מדי ארוך, בסדר? אוקיי, אז אנחנו רוצים למיין אותו. אז קודם כל, נחלק אותו לשתי חציות. 3, 5. ואחת עשרה. מסכימים? אוקיי, שלב הבא, גם זה מחלקים לחצאים. צריך למיין את זה, צריך למיין את זה, צריך למיין את זה, צריך למיין את זה, אבל זה כבר תנאי עצירה, נכון? אוקיי, אז מתחילה, ריקורסיה מתחילה להסתיים. עכשיו היא אומרת, תייחד את זה ואת זה. אוקיי, מייחדים את זה, זה יצא 3-5, זה קל, נכון? אחר כך צריך לייחד את זה. אוקיי, עושים לזה מרג', זה יצא 1 ו-11, נכון? ועכשיו שוב פעם חוזרים מריקורסיה, צריך לייחד את החלק הזה עם חלק הזה. איך עושים? כמו שהסברתי לכם, שמים כאן מצביע על התחלה, ושמים כאן מצביע על התחלה. מי בא ראשון בתשובה? מי הכי קטן? אחת. אז זה אחת, עכשיו מצביע, שמים אותו כאן. מאיבר הבא? 3. כותבים כאן 3 ומזיזים מצביע לאיבר הבא. מאיבר הבא? 5. תשימו לב, עם זה סיימנו, נכון? זה כבר זהו, סיימנו, אבל שם עדיין יש חץ. מאיבר הבא? 11. וגם עם זה סיימנו. הנה קיבלנו מערך ממוין. עוד פעם, ככה במקברת, רוב הפעמים עכשיו עושה את זה מהר, ואנחנו יודעים שסיבוביות המדע של זה, שזה מצוין. אי אפשר יותר טוב מזה. אם עדיין יש לכם ספק, או זה, אולי תעשו את זה גם בטלפון, וגם יכולים לקחת מערך פיקוי יותר גדול, לא רק שמונה, ותריצו את זה בבית, כמו שעשינו בטירוש הזה. בסדר. וגם יש באינטרנט הרבה דוגמאות. אם אתם תרשמו מרג' סורט או מיון מיזוג בעברית, תוכלו לראות הרבה דוגמאות. אוקיי, בסדר. תזכורת, כמו שאולי הרגשתם עכשיו, אנחנו נשתמש בקורס הרבה באלגוריתמים, בפונקציה לוגריתם, למה? כי שימושית באלגוריתמים. אז הנה כמה תכונות של פונקציה לוגריתם, אני מקווה שאתם יודעים אותם, ואם לא, נעשה עכשיו תזכורת. בקורס שלנו זה שימושי, בסדר? אוקיי, אז הנה כמה תכונות פשוטות, לוגריתם של מכפלה שבה יש לוגריתם, על אותו בסיס כמובן. לחריף של מנה שווה לרשת, לגריף b של a בגובה p, אז חזקה יוצא כאן, היום השתמשנו בזה, אם היה שורש, ושתיים יוצא החוצה, איפה שהוא יהיה שם, לגריף של b בגובה b על m, אפשר להגיד כאן בסיס, אז כאן במקום b רושמים a, אבל אז זה יקרה בלגריף b בבסיס a, וזאת תכונה שכן להשתמש בה, זה פחות מגיע, זה בבית ספר וזה גם מגיע. מה שעושים כאן, מה כאן חשוב, A ו-B מתחלקים. זה בדי פעם אנחנו רוצים לעשות, אז פשוט יש לנו A בגובה לגריף B, זה שווה B בגובה לגריף B. מה שקרה כאן זה פשוט, למה תכונות של לגריף? זה אני לא מכיר, בסדר? ולמה זה טוב? כי זה טוב, זה נותן לנו דרך להגיד כזה דבר. זה מדבר על 3 בגובה לגריף B. אבל זה קשה, גם לגריף זה קשה. מה זה 3 בגובה לגריף B? בכלל לא ברור, נכון? אבל לפי חוק הזה זה כמו אין בגובה לגריף 3 ושל לגריף 3 נגיד בבסיס נגיד בבסיס E זה מספר אז אם זה אין בגובה לגריף 3 זה קל להגיד, נכון? עכשיו זה מגיעים במחשבון ואז זה נגיד אין בגובה 1.2
אז אתם מבינים שזה אין בכל אחת נקודה שתיים. וזה בשביל אלה. יש פה שלוש, אז בכאן אנחנו נשתמש בתכונה הזו כדי לעבור מביטוי כזה לביטוי כזה. וזה כאן, זה אין בכל איזשהו מספר. וזה עובד. זאת התספורת האלה עובדת. בסדר? תרשמו את זה בדף, תזכרו, כן. אוקיי. עכשיו אני רוצה להוכיח לכם בדרך אחרת. עוד פעם, הוכחות שלנו, תרשמו, אני אקחה, הוכחות שלנו די פשוטות, אבל תשימו לב, זה לא באמת כל כך פשוט. פשוט אני לא רוצה להיכנס לכל העומק של הוכחות, אז בדרך כלל אני אראה לכם בקורס רעיון של הוכחות. אם תסתכלו בספר, זה יכול לקחת יותר המקום. אני רוצה להסביר לכם, אני אעשה את זה במגברת, ככה, אולי כאן. למה מיון מיזוג או אין לו פרק? תסתכלי. אנחנו רוצים למייר מספרים, נכון? אין מספרים. אז מה שקורה, אנחנו קודם כל מקלקים מערב בגודל N לשתי תצליות. ואז אנחנו מקלקים מערב בגודל N בקשתם ועוד פעם שתי תצליות. ועוד פעם שתי תצליות. ועוד פעם. אז בסוף יש לנו רק כל פעם מבר אחת. זה נקרא, עץ. זאת אומרת, אבל הפוך, נכון? ואז אנחנו, יש פה איבר ועוד איבר, איבר ועוד איבר, ואנחנו מתחילים לייחד אותם, נכון? קודם כל אני אשאל אתכם, זה אתם קולקטיב. מה העומק של עץ? כמה יש פה רבות? תסתכלו, אני אתן לכם. אנחנו מתחילים מ-M, וכל פעם מחלקים N ב-2, נכון? יש כאן איברים בגודל חלקי 2, יש כאן איברים בגודל חלקי 4, יש כאן איברים בגודל חלקי 8, ואתם רוצים? אם יש אחד. כמה פעמים אפשר לקלק מספר בשתיים עד שנקבל אחד? זו פונקציה מתמטית שאתם מכירים. בוא ניקח דוגמא. בוא ניקח מספר 16. כמה פעמים אפשר לקלק אותו בשתיים עד שנקבל אחד? פעם אחת מקלקים בשתיים, כמה? 8. מקלקים עוד פעם בשתיים, 4. מקלקים עוד פעם בשתיים, 2. מקלקים עוד פעם בשתיים, הנה אחד עצמי, נכון? כמה פעמים קלקתי גם פה בשתיים? ארבעה פעמים, נכון? לא שורות, לגרעין. זה בדיוק פונקציה לגרעין. לגרעין של 16 בבסיס 2 זה בדיוק פעם. כי 2 בגובה 4 זה 16. אז זה תזכרו טוב טוב, כי זו תכונה פשוטה, אבל יש לי פשוט. כמה פעמים אפשר לקלק מספר במספר אחר? עד שהוא יישאר גדול מלכם. לגרעין של המספר. אז כמה פעמים אפשר לקלם מספר הזה ל-2 עד שהוא יהיה גדול, עד שהוא יהיה קטן מלכם? אפשר לקלם, אבל הנה מספר, זאת תשובה. לגרעין של 2. ולגרעין של 2 זה 6. אז זאת אומרת שהמספר הזה אפשר לקלם אותו ל-2, 16 צבע. ועד שיהיה קטן מלכם. גם זה? זה תכונה פשוטה מנתימטית, לא סוג, פשוטה מנתימטית. אז מספר פעמים שאפשר לחלק מספר ב-2, גם ב-3, עד שהוא יהפוך להיות קטן מ-1, זה לגרעין של אותו מספר. לכן פונקציה לגרעין היא מאוד שימושית. טוב, מספר פעמים שאפשר לחלק מספר או ב-2, או באיזשהו מספר, ב-5, עד שהוא יהפוך להיות קטן מ-1, זה שווה לגרעין של... בוא נשום את זה מסודר, תסתכלי, בוא נשום את זה מסודר. כן, בוא נשום את זה מסודר. אני אשום את זה כמו עובדה, בסדר? עובדה. כמה פעמים ניתן לחלק מספר n ב-2, אחר כך ב-2 אני אקליק במספר אחר, בסדר? אז כמה פעמים אפשר לחלק מספר n ב-2 עד שנגיע לתוצאה קטנה מ-1? לתוצאה קטנה מ-1. תשובה היא לגריתם בבסיס 2 של n. לגריתם של n בעצם, אוקיי? דוגמה, n שווה 100. כמה פעמים אפשר לחלק אותו ב-2? עד שנקבל פחות מ-1. בואו נבדוק. 100 חלקי 2, 50. אפשר לחלק עוד, נכון? נכון? 50 חלקי 2, 25. אפשר עוד לחלק. 25 חלקי 2,
12 וחצי. זה מחלקים ב-2, 6 ומשהו, נכון? 6 ומשהו. מחלקים ב-2, 3 ומשהו. מחלקים ב-2, 1.5 ומשהו. וזהו, נכון? כמה פעמים חילקנו אותו ב-2? 1, 2, 3, 4, 5, 6, נכון? אז זה לגריף של 2 מהם. עד כדי עיגול, כי צריך לעגל את זה למעלה. הבנתם? אבל תסתכלו, זה חילקנו ב-2. אם אתם שואלים אותי, כמה פעמים אפשר לחלק מספר ב-3 עד שהוא יהיה קטן מ-1? אז פשוט משתנה הבסיס של לגריף. אז זה לגריף 3 שלהם. מה שחשוב זה לגריף מ-. בסדר? ברור? כן. יש לך מספר, אז שואלים כמה פעמים אפשר לחלק אותו ב-3 עד שהוא יהפוך להיות קטן מ-1. תמיד קטן מ-1. אז זה לגריף בבסיס 3 על n. בקיצור, לגריף, זה מה שחשוב, שזה לגריף. בסיס של לגריף לא כזה קריטי עכשיו. בסדר? אוקיי. עכשיו בוא נחזור למרצ'סטור, תסתכלו. אז יש כאן קריאות ריקורסיביות, נכון? אנחנו מתחילים עם הרג גודל n, מחלקים אותו ב-2, מחלקים אותו ב-2, מחלקים אותו ב-2, עד שמקבלים 1. אז עכשיו אתם יודעים כמה יש כאן רמות. מספר רמות כאן זה לגרעין של n, נכון? יש פה לגרעין של n רמות. מה עושים בכל רמה? צריך ליחד יוונים, נכון? כאן זה שני יוונים, כאן זה שני יוונים. בסופו של דבר עובדים על כל מערב. אז בכל רמה, העבודה היא ליניארית, נכון? יש לנו מערך בגודל n, צריך לקבל אותו. כאן אנחנו ששם תהיה פה כל מיני פעולות, צריך לבדוק את זה, את זה, להדליק אותו, כמובן. אז בכל רמה יש מספר ליניארי של עבודה, כמובן. אבל יש לו בין רמות. אז סך הכל זה n בגודל, יש לנו לגרעין של n רמות, ובכל רמה העבודה היא ליניארית. למה ליניארית? כי צריך לעבור על כל מספרים ולעשות את זה בדיוק. לכן זה נוגע, זה דרך לזה. קוראים לזה הוכחה בעזרת עץ בנייה. זה בספר, כל עוד פעם, אבל זה נקרא הוכחה בעזרת עץ. יש בעץ לגעים של N רמות, בכל רמה עבודה ליניארית, סך הכל זה יותר לדבר. בסדר? אוקיי. כאן, רק כדי להנחיש, אני השוויתי לכם הבדלים בין n בריבוע ובין n. תסתכלו, אם n הוא קטן, f, אז n בריבוע זה מיליון, ו-n ובין זה עשר דרך, כן? במחשב מהיר זה פחות משנייה, זה פחות משנייה. כלומר, אתם לא תרגישו את זה. על מערך בגודל f, תשוקט אותו דבר. אבל, אם למשל יש לכם מיליון מספרים, זה יכול להיות מיליון מספרים, בישראל יש יותר משנים מיליון, נכון? אז למעיין, לפי מיון הכנסות, זה מיליון בריבוע, זה כבר מיליון מיליונים, זה יכול לקחת את כל הדרך, שעה או היום, תרגישו את זה. ואין פה גרם, זה 10 מיליונים, זה יכול להיות דרכה או סתם, אבל זה נגיד דרכה, וזה יכול להיות שבוע או יומיים. כאן אתם תרגישו. ואם f שלכם זה מיליארד, שזה גם יכול להיות, כי כבר תקליק הדולר של 6 מיליארד אתה שופר, כן? אז אם f שלכם מיליארד, מיום הכנסה פה לא יצור. הוא יעבוד לו ל-50 שנה, אבל יש, הוא לא יצור, זה כל דבר. ומיום מיזום כן יצור, תוך יום. אז תשימו לב, די מהותי. אם אתם עובדים עם דאטה גדול, חשוב לדעת באיזה קליק יש. מסכים? ואחד הדברים, אנחנו לומדים קורס, נכון? אנחנו לומדים גם אלגוריתמים, גם איך אנשים מוכיחים שהם נכונים, גם איך אנשים משתמשים בהם. בעבודה אמיתית, בדרך כלל צריך לבחור כלי נכון. כלומר, בעבודה אמיתית יכול להיות שאתם תגידו מתישהו, אני רוצה למיין, N שלי גדול, אז אני רוצה מיון מיזום. או אתם יכולים להגיד, אנחנו ממיינים דברים מאוד קטנים, אני לא רוצה להסתבך עם מיון מיזום, ניקח מיון
הכנסה הקטן שלנו הוא עד 100, עד 100 נקרות. אז בעבודה אמיתית זה גם לדעת באיזה כלי להשתמש. ובמטרות השונות כלים שונים יכולים להיות. אבל ההבדל הוא באמת גדול. ועכשיו אני אמרתי לכם שיש גם מיון ליניארי לפעמים. ומיון ליניארי זה עוד יותר טוב, נכון? כי אם תסתכלו כאן, בואו נוסיף את זה כאן. מיון ליניארי, אז כאן יהיו לנו 1,000 פעולות, כאן יהיה לנו 1,000,000 פעולות, וכאן יהיה לנו 1,000,000,000 פעולות. זה הכי טוב. אבל זה כבר בתחת תנאים מסוימים, שלא תגיד. אז בן אדם שלמד את זה, הוא יכול לעזור לחברה שלו, איך שהוא עובד, להשתמש באלגוריתמים אחרים. וזה יכול להיות קריטי אפילו בבית חולים. כי אם מתכנת בבית חולים, לא יודע במה להשתמש, הוא יכול לבחור על דברים פחות טוב. ואז כל המערכת תעבוד על זה יותר זמן ממה שצריך. אז אחד הנושאים בקורס, אנחנו גם נלמד מיונים שונים, ואתם תראו שזה יכול להיות חשוב. אוקיי, מה עם מבחינת זמן? בסדר. שאלות חשובות. אז ראינו כמה אלגוריתמים, נכון? לבדוק עם מספר ראשוני, למצוא איבר מקסימלי, למיין, היום דוגמאות פשוטות, אבל השאלה היא, איך להוכיח שאלגוריתם נכון? אתם, נתתם לכם תרגיל בית, תפתחו אלגוריתם שלא יודע, עושה משהו, מחשב ממוצע, או לא יודע, מינימום פלוס מקסימום. כתבתם, אבל איך אתם יודעים שזה נכון? אתם מסתכלים, זה נראה לכם נכון, אבל זה לא מספיק נכון, זה צריך הוכחה. איך אתם יודעים שאלגוריתם תמיד עוצר? אולי יש איזשהו קלט, שעל הקלט הזה הוא פתאום לא יצא. הוכחה. אז תשובה לשאלה אחת ושתיים זה צריך הוכחה מתמטית. ואיך להוכיח שאלגוריתם לא נכון? זה קל. איך אפשר להוכיח שאלגוריתם לא נכון? דוגמה נגיד, זה דווקא קל, יפה מאוד. נגיד אני בודק מבחן של מישהו, כן? או סתם. אז אם אני רואה בראש דוגמה נגיד, אני יודע שלא נכון. זה דווקא קל. דוגמה נגיד, יפה מאוד, כן, זה קל. כלומר, אם יש לכם כזאת שאלה בתרגיל בית, המבחן תראו שזה לא נכון, תאמינו את זה, תנו דוגמה נגיד, זה קל. אבל זה לא תמיד קל, כי לפעמים דוגמה נגיד יכולה להיות... למשל, אני אספר לכם סיפור, זה מזמן היה, פעם פרופסורים במדעי מחשב, היה להם איזושהי השערה על איזושהי בעיה מתמטית, והם לא הצליחו למצוא דוגמה נגדית, כי זה היה משהו מופשט, איזשהו גרף, ארבע ממדים, נראה להם שאין דוגמה נגדית. אז הם אמרו לי, תנסה למצוא דוגמה נגדית. כן, אני אז הייתי שם. ואני גם לא יכול למצוא דוגמה נגדית, אז אני כתבתי מחשב תוכנה, שפשוט עברה על כל האופציות, בתקווה למצוא דוגמה נגדית. קודם כל לקחתי שבוע לכתוב קוד, כי זה היה משהו מסורבן, ואז הרצתי את התוכנה, ונגיד אחרי שבועיים הוא מצא דוגמה נגיד, דוגמה מוזרה, יש שם כל מיני מספרים, בלה בלה בלה, אבל זאת הייתה דוגמה נגיד. אז לא תמיד קל למצוא דוגמה נגיד, אבל בשאלות שלנו בקורס, אם יש דוגמה נגיד, בדרך כלל זה יחסית. אז להוכיח שאלגוריתם לא נכון, אם יש מזל, זה למצוא דוגמה נגיד. אבל להוכיח שאלגוריתם כן נכון, אם קוראים להיות ממש קשה. מי שעובד קורס אלגוריתמי במדעי מחשב, הם עושים את זה המון זמן, ועדיין זה לא חשוב. אנחנו פחות נשקיע בזה, מדי פעם אני אראה לכם כל מיני עוד חכות, אולי עוד חכות, אבל זה המון זמן, אין לנו בזה המון זמן, לא נתעמק בזה יותר, אבל כאילו שזה קיים. קיים פשוט, יש לנו גם הרבה דברים אחרים לראות. אוקיי. אז כמו שכתוב כאן, אם אתם רוצים להוכיח שאלגוריתם נכון, יש לי חדשות. רעות, אין דרך אוניברסלית, אין דרך יחידה להוכחת הפשוט. וכל דבר הזה משהו ניקוי. כלומר, יש שיטות כלליות, אבל אם בעצם כל ההוכחה זה גם כמו פיצוץ כמו ציור. אם להמציא משהו זה לא קל. יש כל מיני שיטות, אפשר להשתמש באינדוקציה. איי, מתי, זה לא פשוט, בסדר? יש כל מיני דברים. אז כמו שכתבתי, לפעמים אפשר להשתמש באינדוקציה, אפשר לפעמים להשתמש במשהו יותר סגורה, תכונה מישהו מסוימת, אבל זה לא פשוט. לא פשוט, אז אני שמתי לכם פה דוגמה שדווקא כאן אני רוצה להוכיח לכם עד הסוף. למה? כי זו דוגמה פשוטה. אבל ברוב הדברים בקורס לא נלך לזה, כי זה ייקח לנו חצי שיעור רק להוכיח אותם. אבל מכיוון שזו דוגמה פשוטה, כאן אני רוצה להוכיח לכם את זה עד הסוף. אבל לא לפחד, בסדר? זה יהיה פורמלי, יהיה פה אינדוקציה, אבל בכל מקרה זו דוגמה פשוטה. רק שתרגישו, תתאמו את הדם של ההוכחות בתמטיות ובתמטיות. אז קודם כל יש פה, תסתכלו, תסתכלו,
זה פונקציה, כן, F פריים. היא עושה מה שכתוב כאן. מה היא עושה? אם I שווה, זה מוציא לך. כאן. אחרת, מה זה אומר? Y with E. אם Y with E, יש פה קריאה ריקורסיבית, היא מגזירה 2 כפול F של Y מפי 2. והסוגרה כזה זה יקום. אז נגיד Y מפי 2, ויהיה פה קריאה ריקורסיבית. זה אם y מיוט. ואם y זו אימא, זה רק עוד. לא קשה אבל מוזרה, אתה יודע מה היא עושה. זה שאלה טובה לי מבחן. מה קורה עם זה? אתם יודעים? לא יודעים, נכון? תגידו אמת. לא כזה ברור. אז אתם תדעו, אם אני אתן לכם רבע שעה, אתם תגידו לי מה אני עושה. כלומר, זה לא קשה. אבל ככה מסתכלים, לך תגיד מה זה עושה, נכון? אני אישית לא רואה. אני פשוט יודע את שוב, אבל ככה אני לא רואה. אני פשוט... אבל מה הייתם עושים במבחן כדי להיות? דוגמא, נכון, הייתם לוקחים y שווה 1, מסתכלים מה זה עושה. הייתם לוקחים y שווה 2, מסתכלים מה זה עושה, ותקווה לנחש מה זה עושה, נכון? זה בדיוק מה שנעשה כאן. בואו נבדוק, אבל אני כבר אומר לכם, אם y שווה 1, נכון לתקווה. פונקציה מוציאה 2. אם y שווה 2, פונקציה מוציאה 3. אם y שווה 3, פונקציה מוציאה 4. מה הניחוש? מה היא מוזרה? מספר פלוס אחת. כן, תורים. זה דרך מוזרה להציל מה היא פלוס אחת. ומה שנעשה עוד מעט, בואו נבדוק את זה, בואו נבדוק את זה, אולי יש פחות. מה שאני אראה לכם היום, אני אגיד לכם באינטרוקציה, שהפונקציה הזאת מוזרה מה היא פלוס אחת. וזה סתם דוגמה, לא מעניין, רק כדי שתגידו מה זו פחה באלגורית, בסדר? אבל קודם כל בואו נבדוק את זה, אולי נבדוק את זה. נכון, נבדוק. לא, צריך הוכחה. תסתכלי. קודם כל, לא. קודם כל, את לא יודעת מה להוכיח. אז כדי לדעת מה להוכיח, תן לי דוגמאות. אז עושים מספר מסוים של דוגמאות. אם רואים הוכיחו, אומרים, בוא ננסה להוכיח שזה נכון. אם את מצליחה להוכיח שזה נכון, סיימת. אם את לא מצליחה, יכול להיות שהיכול של הכל נכון. אז כאן, אפשר לעשות עוד דוגמא, תחילו שזה 5. עוד דוגמא, תחילו שזה 6. ואז אומרים, בסדר, בוא ננסה להוכיח שזה נכון. אז זה רק עונה לנו ניחוש, בוא רק נבדוק שזה נכון. אז אם y שווה 1, אוקיי, אז אנחנו בוא כאן, y שווה 0, אנחנו עובדים כאן. אז זה מתקלב, זה מתפלגים. אז יש לנו קריאה ריקורסיבית. y היא פי 2, אחת היא פי 2 זה x, והמילים בזה זה 0. אז מוזילים f של 0 כפול 2. מה זה F של 0? זה 1. אז מוציאים כאן 2 כפול 1. זה באמת מגדיר לנו 2. בוא ניקח 2. זה לא 0, נכון? אז אנחנו כאן. זה לא זוגי, אז אנחנו כאן. זה מגדיר 2 כפול 1 3. אז אם תעשו בדיקות, אתם באמת תראו, זה כאילו Y כפול 1. אבל זה רק ניחוש, נכון? אולי זה כן, אבל אולי עבור Y שווה 100, זה עם עדיין. צריך פה כמה. וכאן למשל הוא הוכחה באימוץ. זה ממש מתחיל באימוץ. איפה? השורש באימוץ באימוץ. כן, זה הסתם. אז הוא הוכחה כאן באימוץ. ותשימי לב, רואים? שאלה פשוטה. תכלס, נכון? פונקציה שמקבלת y מגדירה y פלוס 1. זה לא מעניין. זה פשוט. אבל עדיין כדי לדעת שזה נכון, צריך למנות אותו. וזה כבר כזה פשוט, אבל לפחות כאן זה פשוט, בסדר? אז הוכחה באינדוקציה, מה יש באינדוקציה? בסיס אינדוקציה וצד אינדוקציה. נכון? זה קצת מוכר לכם, כן, כן, לא חוזר, בסדר? אוקיי, אז הנה קצת אינדוקציות. אני גם יכול להגדיל את זה קצת. בואו נראה, זה ניתן להגדלה. קצת. בסדר, נעשה דוגמה, אולי נשאר לך, בסדר? אוקיי, אז אנחנו רוצים להוכיח שהפונקציה הריקורסיבית הזו לכל y של f מגזירה y פלוס 1. זה y של f, כאן נראה לי רק המפני שלי, בסדר. אוקיי, טענה. הפונקציה f בלתת y שלם מגזירה y פלוס 1. הוכחה באינדוקציה. בסיס זה y של f, תנאי יצירה ראשית, תנאי יצירה. אתם זוכרים כאשר אמרנו ריקורסיה, אמרנו כזה מאוד דומה ריקורסיה. אוקיי, עשיתי בסיס,
עבור מה שווה 0, מה פונקציה מוציאה? אחת. עבור מה שווה 10, פונקציה מוציאה 1, בסיס מתקיים, נכון? עכשיו, צד בידוד. כמו כתבתי, כאן עכשיו יש עוד צד בידוד. נניח נכונות הטענה עבור כל מספר מ-0 עד n, ונראה נכונות טענה עבור n פלוס 1. נראה שעבור זה פונקציה מוציאה n פלוס 2, נכון? אני אומר ככה, זה יותר קל לעשות לפי מקרים. אם זה יהיה זוגי, או אם זה אי זוגי, אתם מסכימים אין פלוס אחד או שזה זוגי או שזה. אם זה זוגי, זה קל. אם זה זוגי, פונקציה מוציאה, אין פלוס אחד או שאחד אין פלוס שתיים, נכון? זה קל. זה דווקא בסוף. אם זה איפה זה קל, ככה. כן, אם y הוא אי זוגי, אז כן. אם y הוא אי זוגי, אז y פלוס אחד הוא זוגי, ואז פונקציה מוציאה, y פלוס שתיים, עכשיו מקרה ראשון, איפה כתבתי אותו? כאן. אם y הוא זוגי, אז y פלוס 1 הוא אי זוגי. אם הוא אי זוגי, יש לנו קריאה כזאת, נכון? תסתכלו איך רושמים את זה. אז אם y פלוס 1 הוא אי זוגי, אתם מסכימים מספר אי זוגי, אפשר לשאול ככה, שתי אי פלוס 1, נכון? מה קורה כאן? יש קריאה ריקורסיבית. צריך לקחת את המספר הזה, לקלף אותו ב-2. אם אני מקלף אותו ב-2, מה נשאר? K. אז יש לנו קריאה ריקורסיבית, אז עבור K. אבל עבור K מתקיימת הנחת רדוקציה. אז F על K מכירה K פלוס 1. זה הנחת רדוקציה, נכון? אז F של K מכירה לנו K פלוס 1. ואנחנו כופלים אותו ב-2. אז יש לנו 2 פלוס 1. מה זה 2 K פלוס 1? כן, נכון, זה 2 פלוס 1, זה 2 פלוס 2. וזה בדיוק Y פלוס 1, זה לא נכון. אז גם מספר זוגי, גם מספר אי זוגי, הפונקציה תמיד מגזירה איבר אחת יותר. זה אומר שהיא עושה משהו צודק. אתם רואים, אפילו כל כל כך חשוב, שמשהו עושה, הוא מסיף איבר, בצורה ריקורסיבית, הוא כבר זה לא כזה פשוט, הוא רוצה קצת לחשוב כאן. אפשר אפילו להשלים אותם קצת, אבל במה זה לא, זה כבר, יש פה חמישה משפטים, להגיד משהו פשוט. זה אחת הבעיות באלגוריתם. לא, בדרך כלל זה ממש לא קל להוכיח כי בדרך כלל הכלים שם זה כל מיני טענות כמו באינדוקציה וטענות אחרות, זה ממש לא פשוט. אז כמו שאמרתי לכם, דברים פשוטים, אולי תעשו קצת בטח קליפיים, אולי קצת אני אראה לכם, אבל לא ניכנס לשם. המטרה שלנו בקורס, שאתם תכירו על דברים חדשים, תדעו להשתמש בהם, מדי פעם אני אראה לכם רעיון של הפרקה, בלי להיכנס לכל הפרקים, פשוט זה ככה בכל זה. בסדר? רק ש... אבל תדעו שיש, יש הוכחות לכל אלגוריתם. פשוט זה לוקח זמן ל... אוקיי. בסדר, בואו נקטין את זה. כמובן, אם עכשיו לא הבנתם את זה עד הסוף, תדברו על זה בבית, תקראו את זה שוב, בסדר. אוקיי, כאן שמתי לכם עוד דוגמה, אבל זה כבר נעשה פעם הבאה. עשינו את זה גם בפייתון. אתם זוכרים, החלק המשותף הגדול ביותר, GCT, אז יש כאן אלגוריתם אוקלידוס, למדנו אותו בפייתון, זה פעם הבאה, פשוט אני אספר לכם מה יהיה פעם הבאה. אז כאן אנחנו נלמד שיעור הבא, אנחנו נלמד שתי גרסאות של אלגוריתם, ריקורסיבית ולא ריקורסיבית. זה למדנו בקורס פייתון, וזה לא ריקורסיבית. אז אנחנו נבין אותם שוב, ואז אנחנו נעשה פה קישור סיבוב. אני אנחנו נגיד, נדבר ביחד מה אתה נקרא הגרוע ביותר, מה אתה נקרא לא גרוע ביותר, ונמחיר שם נקרא. זו דוגמה האחרונה שאני אמציא לכם באופן מלא, תעשה הוכחת דוגמה. אז זה נעשה פעם אחת, ואז אני אלמד אתכם לפתור את המשוואות הריקורסיביות. נגיד, קיבלתם T של N שווה 3 T F T 10 פלוס משהו. איך פותרים כזאת משוואה? זה נלמד פעם אחת. זה טכני, זה ממש לא קשה, זה פשוט שיטות. תעשו ככה ואתם יפתרו. אז זה נושא של שיטות. זהו, אז תסתכלו, יהיו לכם הקלטה, אני מקווה שתגיע הקלטה, אם אין הקלטה, אז יש הקלטה משנה שעברה בכל מקרה, אם יש לכם שאלות, תפנו עליי, אני מתרגלת, וזהו, בהצלחה בלימודים, בסדר? תודה רבה. בוא נעצור הקלטה, וזהו. עוד פעם, קורס הוא לא פשוט, אז תעברו על הדברים, בסדר? כי חשוב לעבור, ולא להיכנס לתסכול.